שלום, ערב טוב לכולם. ברוכים הנמצאים. אנחנו מתקרבים, כפי שהרב הסייג אמר, לחג הפסח. ובדרך כלל, וואה, שמתי לכם את הדרך. כן, זהו, ככה, טוב מאוד. נשאיר את זה ככה, שיעברו. אנחנו מתקרבים לחג הפסח, ובדרך כלל, כמו בכל מקום, היצר הרע, השטן, עובד על כולם בעיניים, בלשון הרחוב. מה פירוש? הוא נותן להם להשקיע את כל המאמץ בדברים התפלים, ובדברים העיקריים לא שמים לב, ואז נכשלים. למשל, חודש לפני פסח מצחצחים את כל הבית, נקים את הקירות, מגירות, הכל, קררים, עושים ניקיונות יסודיות. עכשיו, יש ניקיונות שהם ממש קשורים לחמץ, כגון התנור, המקרר, שם יש חמץ, ארונות, אבל יש מקומות שהם לא קשורים לפסח. סתם, חדרי שינה, זה הם כבר מנקים, כבר צובעים, עושים כל מיני דברים, משקיעים בזה הרבה מאמץ, ובסוף, אין זמן להכין את עצמנו לחג החירות. הרי כל העניין הזה של החמץ ולבאר את החמץ, זה שאדם באמת יבאר את החמץ מתוך עצמו, לא רק מהבית. נכון? שצריכים שהבית, החנות, המכוניות, הכל יהיה נקי מחמץ. אבל אם אדם לא ניקה את החמץ מעצמו, את היצר הרע שלו, הרי פסח זה חג החירות, יוצאים מעבדות לחירות. רוב האנשים מבינים מה זה עבדות לחירות. היינו עבדים במצרים, היינו עבדים במצרים, וסוף סוף השתחררנו, יצאנו לחירות. לא מקבלים מכות עם אשות, לא הורגים תינוקות, יש לנו מקום לישון, אוכל בשפע. ככה אנשים מתרגמים את העבדות לחירות. אבל עבדות לחירות זה בכלל לא מה ש... זה לא העיקר פה, עבדות וחירות. עבדות וחירות זה שאדם משתחרר מהיצרים שלו, מהיצר הרע. רוב הדתיים בעולם, על חילונים בכלל אין מה לדבר, כי הם בכלל לא מבינים את הרעיון הזה של תיקונים וניסיונות. הם חיים, איך אומרים, אכול ושתו כי מחר נמות. ננצל את העולם הזה כמה שרק אפשר. אני מדבר מישהו שקורא לעצמו דתי, הכוונה שיש לו קשר עם השם, עם הדת. אז היינו מצפים מאחד כזה שהוא ידע מה תכלית החיים, נכון? הרי מה, אם אדם עכשיו חי על פי חוקי התורה, שומר פסח, שומר יום כיפור, שומר ראש השנה, שבתות, תפילין, כשר, צניעות, היינו חושבים שאדם כזה אמור לדעת מה תכלית החיים. אבל במציאות, כמעט אף אחד מהשומרי מצוות, הוא לא יודע בוודאות מה תכלית החיים. כל מה שהוא עושה, הוא עושה כמו רובוט. כי ככה אמרו לו, אם זה אבא שלו, אמא שלו, הרב שלו, ככה הוא גדל, ככה לימדו אותו בתלמוד תורה. הוא לא מבין באמת מה תכלית החיים. שואלים אותו, למה צריך לשמור שבת? כי השם ברא את העולם שישה ימים, ביום השביעי הוא שבת, ככה כתוב בתורה. אז ככה הוא מבין. הוא לא מבין את העומק של הדברים. לא מבין מה זה שבת, מה זה מסמן, 6,000 שנה בעולם הזה, והאלף השביעי זה אחרי ביאת משיח, שהקדוש ברוך הוא ישחט את היצר הרע, ואדם יחיה פה כמו האדם הראשון לפני החטא, לא יהיה יצר הרע, לא יהיה את כל התאוות החומריות האלה שאנשים מתים עליהם, מוכנים למסור נפש בשביל כל השטויות האלה, מכוניות, בתים, טיולים, אוכל, אני יודע מה, כסף, נשים, כל הדברים האלה שאנשים רצים אחריהם, לא יהיה הדברים האלה, כי כבר לא יהיה יצר הרע, לא יהיה ילודה אפילו, לא יוולדו יותר תינוקות, לא יהיה גלגולים יותר. זה מה שנקרא לתקן עולם במלכות שדי. העולם יהיה מתוקן. כי מה, למה נולדים תינוקות היום? היום רואים תינוק נולד, כולם מתלהבים, באים, מזל טוב, זה, שמחים, מצטלמים, אבל אף אחד באמת לא חושב, לא מבין בכלל מה זה התינוק הזה. רואים איזה איש קטן, כולם מתלהבים ממנו, אבל אף אחד לא מבין שהאיש הקטן הזה לפני שנה היה איזה, או שהיה
דתי או שהיה חילוני, היה איש מבוגר. לפני שנה הוא נפטר בין 70-80, הקדוש ברוך הוא הכניס את הנשמה שלו בגוף חדש, עכשיו רואים אותו מסכן כזה שוכב בלול, צורח וזה, אבל לא יודעים שזה היה לפני שנה, היה שורף בתי כנסת, היה שודד אנשים, היה רוצח, היה אנס, לא יודעים. מה הוא חמוד כזה, תראה איזה עיניים, תראה איזה עדין, תראה איזה ריח. אף אדם לא חושב, זה התינוק שלי עכשיו שנולד, מי יודע איזה רשע הוא היה בגלגול הקודם. עצם זה שהוא חוזר בגלגול, סימן שהוא כבר לא היה מושלם. כי מי שכבר השלים את התיקון שלו, הוא לא חוזר בגלגול. אבל שיבוא משיח, ותהיה תחיית המתים, וכל המתים יחזרו לגופות, ויחזרו לעולם הזה, אז כבר לא יהיה ילודה, כי כבר אין תיקונים יותר. לא צריכים לבוא בגלגולים. אז אנשים יחיו עד סוף העולם, 1,000 שנה, כמו אדם הראשון. כיום בעיניך, יום אחד של הקדוש ברוך הוא זה 1,000 שנה בעולם הזה. אז יהיה תקופה מאוד מעניינת פה בעולם. אתם יודעים, היום אומרים לאדם לבוא לשיעור תורה, כמה צריך לשכנע אותו שיבוא. נשים יותר קל לשכנע. למה? כי נשים אין להם יצר הרע, כמו שלגבר יש בלימוד תורה. למה? כי הן לא מחויבות ללמוד תורה. מה שהן מחויבות, יש להן יצר הרע ענק, למשל צניעות. זה היצר הרע הכי גדול בהיסטוריה. מוכנות למות על זה. למסור נפש כדי לא ללבוש חצאית צנועה, או ג'קט צנוע, או כיסוי ראש כמו שצריך. וגם כבר אלה שעושות 10 שנים, כל יום זה מלחמה מחדש. לא מתרגלים להיות צנועה. תמיד יש את התאוות ואת הניסיונות האלו. למה זה? למה? בגלל שזה עיקר התיקון של... אוי! טוב, למה זה? למה? כי זה עיקר התיקון של האישה. עיקר התיקון של האישה. בגלל זה, זה גם הדבר הכי קשה. עכשיו היית חושב, טוב, זה רק הנשים היפות, יש להם יצר הרע להראות את היופי שלהם. אלה שלא כל כך בורחו ביופי, אז אלה, מה יש להם להראות? להפך, הן צריכות להצטנע. כן? הן צריכות להבליט את מה שהשם ברך אותם בעניינים אחרים. אבל לא, זה לא שייך ליופי. זה לא שייך. איפה שלא תלך, יפות, לא יפות, יותר יפות. כל הגילאים, כל הזה, היצר הרע הזה של החוסר צניעות תמיד קיים. מעניין, פלא פלאים. למה זה? כי זה עיקר הניסיון של האישה. אתם יודעים... בתורה כתוב דבר מאוד מעניין, אתם יודעים, אין מילה מיותרת בתורה או בדברי חכמים, הכל שקול. כתוב שלפני שהתינוק בא לעולם, מכריזים כבר מי יהיה הזיווג שלו. למשל, תינוק עומד להיוולד, אז כבר מכריזים מי תהיה אשתו. מכריזים איזה שם, בת פלוני לבן פלוני. אז הגמרא אומרת, צדיק, אומר, צנועה לצדיק, פרוצה לרשע. אז השאלה המתבקשת, משהו פה לא בסדר בלשון. היה צריך להיות רשום, צדקת לצדיק, רשעית לרשע. מה פתאום מדובר על אישה, שמדברים על אישה, שמדברים לאישה, לא כתוב צדקת ורשעית. אצל אנשים זה נמדד רק בדבר אחד. צנועה או פרוצה, זהו, זה הכל. אם הצנועה הרווחת, אם לא הפסדת הכל, אז היא תגיד, מה אני בישלתי לעניים, קראתי תהילים כל היום, שמרתי שבת, היא לא עוברת במבחן, היא נכשלת. כל החיים היא הייתה דתייה, והסתובבה בחוסר צניעות, היא נכשלת במבחן, היא לא עוברת. היא מגיעה לבית דין של מעלה, אין לה סיכוי להינצל. למה? למה זה? תשאלו למה, מה? שמירת שבת, זה פחות חשוב מצניעות? זה אותי ביני וביניכם. ליל הסדר, פסח, חודש של ניקיונות, זה פחות חשוב מצניעות? חסד לעניים, זה פחות חשוב מצניעות?
לקרוא תהילים כל יום 3 שעות, זה פחות חשוב מצניעות? הכל לפחות חשוב כמו צניעות. תשובה, הכל ביחד לא מתקרב לאחוז של צניעות. הכל ביחד, לא שבת, לא חסד, לא צדקה, לא תהילים, לא תפילות, לא שמירת על הש... כלום, לא מתקרב לצניעות. למה? אז איך זה יכול להיות כזה דבר? התשובה היא פשוטה מאוד. יש שתי קטגוריות בחיים. יש קטגוריה של חוטא, אדם שהוא נחשב חוטא, עושה עבירות. ויש כזה דבר שנקרא חוטא ומחטי. זה כבר ליגה אחרת לגמרי. חוטא ומחטי. תכף אני אסביר. מה זה חוטא ומחטי? יש אדם עכשיו מחליט לחלל שבת. אז הוא הולך, עומד שם בגינה, מעשן סיגריה. כל פעם שהוא מבהיר אש, הוא חוטא בינו לבין השם. יש לו חשבון עם הקדוש ברוך הוא. אבל חבר שלו איציק, איציק יכול לשמור שבת ולהרוויח. הוא לא שייך עכשיו לסיגריה. זה יהודי וזה יהודי. זה מאבד את עולמו. זה שומר שבת, זה קונה את עולמו. זה שמחלל, אין לו כרגע השפעה ישירה. השפעה עקיפה יש לכל ישראל אחד על השני. כל ישראל ערבים זה לזה. אבל השפעה ישירה עכשיו על איזה איציק או על איזה אבי אחד, אין לו השפעה. אבל אישה שהולכת בחוסר צניעות, מתנהגת בחוסר צניעות, רעשנית, מושכת תשומת לב, טון של איפור, יותר מדי דברים שמושכים את העין, כל מקום שהיא הולכת, כל מי ששם אליה לב בגלל החוסר צניעות שלה, היא מחתיאה אותו אוטומטית. תכפילו את זה עכשיו ב-10-15 שעות שהיא מסתובבת ממקום למקום במשך היום, ותוסיפו לזה עכשיו את כל התקופה של ה-50-60 שנה שהיא הסתובבה ברחובות מאז שהיא התבגרה, תחשבו כמה מיליארדים של עבירות. עכשיו זה לא רק זה, זה תגובת שרשרת, כי כל אחד שראה אותה וחטא במחשבות, ואחר כך במעשים, ואחר כך בדיבורים, ואחר כך זה הוריד אותו מהתורה, והרס לו את הקדושה, וזה שובר משפחות, וזה גורם לבגידות, וזה גורם להכיס את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, זה דברים שהם כל הזמן רק גודלים. זה כמו זיהום שהולך וגדל. זה לא הדבר שיסתיים בעבירה של שעה וזה נגמר. יש לזה תגובת שרשרת. לכן, אם אישה עושה הכל וחוטאת בצניעות, אין לה סיכוי לעבור ביום הדין, אחרי 120 שנה. אין לה סיכוי. בגלל שכל מה שקרה מסביבה, קבר אותה. רק מה שקרה מסביב, אין לה זה יותר שליטה. עכשיו, חוץ מזה יש עוד בעיה. נגיד שיום אחד היא מחליטה להיות צנועה. איפה היא תמצא את כל הגברים שהיא החתיאה? אין לה גישה אליהם בכלל. היא אפילו לא יודעת מי הסתכל עליה, מי חשב עליה, מי ערר עליה, מי כל הדברים שקרה לה ב-30 שנה האחרונות. אין לה מציאות למצוא אותם. זאת אומרת, היא מפסידה מכל הכיוונים. גם שכבר רוצה לתקן, אין לה איך. זה דומה קצת גם ללשון הרע. שאם מדברים לשון הרע, זה מתחיל לטייל מבן אדם לבן אדם, שכבר רוצים לתקן, אי אפשר. אחד בעל החפץ חיים אמר לו, תראה, דיברתי על איזה אחד לשון הרע, וכבר אנשים מדברים על זה, איך אני יכול לתקן את זה? אז הוא אמר לו, בוא רגע, אני אראה לך איך. הוא העלה אותו לגג, ולקח קרית, מלאה בנוצות, הוא התחיל לחוות בקרית, והנוצות התחילו לעוף לכל הכיוונים. הוא אומר לו, אתה רוצה לתקן את הלשון הרע? לך תאסוף עכשיו את כל הנוצות. מטיילות בכל העולם עכשיו, הנוצות. אומר לו, לך איפה אני אאסוף את הנוצות? אומר, אי אפשר. אומר לו, גם לשון הרע אי אפשר. ברגע שזה התחיל לטייל, אין לך איזה שליטה. זהו זה. ברגע שהדבר פרץ לעולם, לך עכשיו תעצור את זה. שנייה אחרי שאמרת, תתחנן, ראי חבר'ה, אל תגידו. בטעות, נפלט לי. אין שליטה. 2-3 שמעו אותך, נגמר הסיפור. זה כבר יגיע למיליון. לא רק זה, החפץ חיים רצה להמחיש כמה מהר הלשון הרע מטייל, אז הוא, בזמנם לא היה מחשב, אינטרנט, פייסבוק, טלפונים, אימיילים. אם היו רוצים עכשיו למסור הודעה, היה לוקח שנה עד שכולם בעיר ידעו. אז מה עשה? קרא לשתי חברות של אשתו, אמר להם, אני יש לי סוד עכשיו להגיד לכם, אבל אתם חייבות לשמור על זה בסוד שאף אחד לא ידע מזה. אז הם אמרו, בסדר. אז הוא אמר להם איזה משהו, ועכשיו הוא אמר לאשתו, ברוך השם, עד כניסת שבת כבר כל העיר תדע. למה? כי הוא אמר להם, אל תפרסמו, אז עכשיו נהיה להם יצר הרע, לפרסם. הבנתם? כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, כל
יער והעצים, עץ פרי, טוב למאכל, הכל בשבילך. תיטה, תעבוד, תשמור על, על, על הגן, רק בעץ הזה אל תיגע. מה הדבר הראשון שעשה? הלך ישר לעץ. כך אדם, תגיד לו, תראה, אני נותן לך וילה 60 חדרי שינה. חדר אחד נעול, אסור לך להיכנס אליו. מהרגע שהוא קיבל את המפתחות, יש לו רק דבר אחד בראש, להיכנס לחדר הזה. אם עכשיו יגידו לו, אבל אסור, יגיד, אני נותן 30 מהחדרים של הווילה, מתנה, רק תנו לי את החדר הזה. למה? אין לו ענה בזה. כי יצר האדם זה סקרנות. סקרנות זה מהיצר הרע, אבל אפשר להשתמש בזה לטוב. אבל בדרך כלל זה היצר הרע. למשל, הרב שטיינמן, שהוא בא לאמריקה, אז לוקחים אותו במטוס פרטי. יש איזה יעלומן אחד, גליק, קוראים לו, הוא גר במונסי. יש לו מטוס פרטי. אז לוקחים את הרב, הוא בן 100, קשה לו ללכת במטוסים רגילים, אז לוקחים אותו במטוס פרטי. אז פעם אחת טסו מקנדה לניו יורק ועוברים מעל מפלי הניאגרה. עכשיו המטוס, מהמטוס מירה משהו רציני ככה, מפלים, כמויות אדירות של מים. אז אמר גליק לטייס, תרד עם המטוס נמוך ותעשה סיבוב מסביב למפלים, שהרב סוף סוף יוכל לראות מקרוב את פלאי הבריאה. עכשיו המטוס ירד, והרב שטיינמן היה יושב בצד השני. החלון בצד השני זה המפלים, הוא יושב בצד השני. אז אמרו לו, כבוד הרב, יעבור לצד הזה, יראה את המפלים. אז הוא קם, הוא עשה צעד אחד קדימה ונעמד. ככה עומד, חושב, הסתובב, חזר וישב, אמר לו שיסע. לא הלך לחלון. אז הוא אמר לו, מה, עד שכבר הגענו להזדמנות כזאת, כבר היה בשנות ה-90 לחייו. מתי יהיה לו עוד זמן לראות את המפלים? מה, הוא ייסע לקנדה לראות את המפלים, מבזבז על זה שבוע? אתה כבר שם, איך? אז הוא אמר לו, כשאמרת לי קום לראות את פילי הבריאה, לשבח את השם על כזה דבר אדיר, אז קמתי באמת, ואז חשבתי, האם אני באמת קם להתפעל מהקדוש ברוך הוא, או שאני קם מהסקרנות? חשבתי, והגעתי למסקנה שזה הכל בלוף, אני לא קם לשבח את השם, אלא אני קמתי מהסקרנות. סקרנות זה עבירה, זה לא מצווה. אז ישבתי. אבל אם הייתי קם מתוך רצון אז לשבח את השם על הבריאה האדירה הזאת, אז היה לי מצווה. זאת אומרת, אדם גדול, אפילו על פעולות הכי קטנות, הכל אצלו מחושב. פעם אחת הוא עמד לטוס לאמריקה, אז היה השמש מסדר לו את המזוודה. אז הוא מכניס, מוציא, שם פיג'אמה, מזיז אותה, שם כפכפים, מזיז אותם, שם קופסה, מוציא קופסה אחרת. ככה במשך כמה ימים, כל פעם הוא עושה איזה סידור חדש במזוודה. אז בסוף הוא אמר לו, אתה יודע כמה למדתי מזה, איך שאתה מסדר את המזוודה, כמה מוסר למדתי מאיך שאתה מסדר את המזוודה? כמה אדם צריך לסדר את המזוודה שלו לעולם הבא, לעולם הנצח, לדאוג שהכל יהיה בדיוק איפה שצריך להיות, שלא יהיו הפתעות? חוץ מזה יש עוד משהו של למדים. אדם הולך מכאן לחוץ לארץ, את התפילין הוא שם במזוודה? הוא לא שם במזוודה, הוא לוקח תמיד עליו תעודות, כסף, הוא שם במזוודה? לא, שם עליו. יוצא שמה הוא שם עליו? את הדברים הכי חשובים הוא דואג שזה יהיה עליו. הדברים שאפשר איכשהו לאבד במקרה החירום, הוא שולח במזוודה. לא נורא, יאבד כמה פיג'מות, גדים, איזה ג'קט, איזה זוג נעליים, זה לא סוף העולם. יאבד את הדרכונים, יאבד את הכסף, יאבד את הרישיון, יאבד את הארנק, יאבד כתובות, מספרי טלפון, מחשב, דברים שזה, הוא לא יכול להסתדר בלעדיהם. זה בעיה, הוא סוחב את זה עליו. למה? מה שעליי זה באחריותי. אז אני יודע אם אני אעשה או לא. מה שאני אסמוך על אחרים, מאיפה אני יודע שיעשו? יש אנשים אומרים, אני בסדר, אני לא אהיה צדיק, אבל הילדים שלי העיקר צדיקים, הם כבר יסדרו אותי בעולם הבא. אבל אתה עכשיו יש לך הזדמנות לסדר את עצמך, מה אתה סומך על אחרים? עכשיו אתה יכול לסדר את עצמך, 3-4 פעולות, הכל משתנה. לא, הוא סומך שמישהו אחר יעשה בשבילו את העבודה. כמו אחד, שהוא בא עכשיו, נכנס הביתה, 3 שעות הוא יושב, מה הוא עושה ב3 שעות האלה? הוא עכשיו חושב אם לקום לעשות כוס תה או לחכות עד שאשתו תחזור מהעבודה. 3 שעות יושב על הכורסה, לקום, לא, זה קשה.
כן, יושב ככה, פתאום אשתו נכנסה, כאילו המשיח הגיע. מרים, כוס תה בבקשה. העיקר שלא יקום, כן? אז מה אנחנו רואים פה? שהאדם לא רוצה לעשות בעצמו את העבודה, רוצה שיעשו אחרים. הבעיה בזה, שאדם שמתרגל להיות מפונק, נגיד יש לו משרתים, אני מכיר איזו משפחה עשירה בניו יורק, יש לה אישה 4 משרתות אישיות. בבית, פי 100 יותר גדול מהבית הכנסת הזה. פי 100, לא פי 20. הגודל של הבית פי 100, אחוזה על חוף הים, דשא, מגרשים, בריכות, נראה כמו קאנטרי קלאב. וארבעה משרתים כל הזמן מסביבה, ועוד מטפלת לילד, אישית. וכל הזמן אומרת, אני לא מסתדרת עם כל הלחץ הזה. ומרחק של 15 נסיעה, אברך, 11 ילדים, דירת חדר שינה, חדר שינה אחד, 11 ילדים בחדר, ויש כאלה גם את החדר אין להם, ישנים בתוך בתוך הסלון. זה רק אבא ואמא בחדר שינה, והילדים כולם בסלון, כמו בדירות בירושלים שם, הכל כמו קופסאות, ויקר מאוד. אז מה עושים? יש לך בנים, בנות, צריכים להתלבש, מה עושים? שמים סדינים מהתקרה עם דבק נייר בסלון, מחלקים את זה לשניים, שלושה מחלקות, והבנות כאן, והסדין מפריד, והבנים ככה, והספרים, והשולחן אוכל, והנעליים, והבגדים על הכיסאות, ככה היה. כשהרב עובדיה היה ילד, אז כולם היו חיים בחדר אחד, לא היה 20 חדרים בבית. היום יש באמריקה, יש משפחה, 5 ילדים, כל ילד יש לו 3 חדרים, הוא מתלבט עכשיו איפה לישון הלילה. אומר לו אבא שלו, מה, למה אתה לא במיטה? הוא אומר, אני עוד לא החלטתי באיזה חדר הלילה לישון. חדר הכחול, חדר הצהוב, חדר הכתום. הוא מתלבט. אבל פעם, נגיד היה 8, כולם ישנים בחדר אחד, המיטות וזה, הכל באמצע החדר. אז שעכשיו היו שוטפים את הרצפה, איך עכשיו הוא ילמד? כל רגע מזיזים. אז הוא היה שם כיסא, עומד על הכיסא ולומד. והם שוטפים מסביבו, והוא עומד באמצע הסלון וככה לומד. ככה היה. לא כמו היום, פונקים. ותראו, כמה שיש יותר פינוק, יש פחות הצלחה. כמה שהיו מזיעים ותורחים, היה יותר הצלחה ויותר עושר. זה מה שמעניין. לפעמים אתה מכיר עשירים שלא גדלו עשירים, נהיו עשירים בשלב מאוחר בחיים. זאת אומרת, הם רוב חיים עניים, אז הלך להם איזה כלב והם התעשרו. אז אתה מדבר איתם בשיחת נפש, אתה רואה שהם מתגעגעים לימים שהם גדלו ככה בצנע. כי כולם בסוף אומרים את אותו משפט, היו זמנים קשים, אבל היינו מאושרים. והיום, כלום אין, אין עושר. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. חשבתם פעם על השאלה הזאת, מה עדיף להיות? עשיר אומלל או עני אומלל? מה עדיף להיות? עשיר אומלל או עני אומלל? לא, מי שכבר נגזר עליו להיות אומלל. מה עדיף? עדיף להיות עני? עכשיו כל אלה שאמרו עני, אם בהנחה והן עשירות, אז מהר תביאו את כל הכסף, שימו פה. אם לא, כולכם שקרות. כי מה, אתה בא אומר אני, אני. אז תביא, נו, אז תהיה אני אומלל. אבל לא, אף אחד לא ייתן. למה? כי כולם אומרים אני, אבל חושבים בלב עשיר. אבל מה שיפה, מה שיפה, תשמעו טוב. למה אני אומלל באמת עדיף? למה? כי העשיר הגיע כבר לפסגת העושר. יש לו הכל, הוא יכול לקנות הכל, כותב צ'ק, קונה, הולך, כן? והוא לא מגיע לאושר, אז הוא יודע, אני כבר מאושר לא יהיה, אז אין לו חשק לחיות יותר. אני תמיד חי בתקווה שברגע שאני אעשה את המיליון הראשון, אני אצא מהאומללות שלי. אז מה מניע אותו בחיים? התקווה והחלום והתוכניות. זה נותן לו חשק לחיות. מי שכבר הגיע לראש הפסגה וראה שזה סתם מר ותפל, נגמר לו החשק לחיות. היה איזה פילוסוף רוסי מפורסם, שהוא כתב, הוא לא יודע דת, הוא לא מכיר תורה, אבל הוא כתב בדיוק מה שחז"ל אומרים. מה הוא אמר? האדם מחפש משמעות.
אם אין לאדם משמעות בחיים, אין לו חיים. לכן, כשאדם מדוכא, צריך לייצר לו משמעות לחיים. וזה מה שכל החילונים עושים כל החיים. כל יום הם מחפשים לייצר לעצמם משמעות חדשה לחיים, וב-99% מהמשמעויות שהם מייצרים לעצמם, הכל בלוף. לכן כל פעם שהבלוף מתנפץ להם בפנים, הם מיד מחפשים תחליף אחר. כמו איזה מסומם שכל פעם מחפש סם חדש כדי לרגש אותו. אבל זה לא התכלית. הם רואים, אחרי שנה הם מגלים, השקר הזה התנפץ, וזה התנפץ, וזה, והציונות התנפצה, והממשלה התנפצה, ותלינו תקווה בצבא, גם זה התנפץ. הוא רצה להיות שופט בית משפט, אז גם זה, איך אומרים, ירקו לו בפנים. כל חלום שהיה לו, בסוף הכל התנפץ. הוא חשב שהוא יישא, יראה את העולם, זה יביא לו אושר. בסוף הוא מבין שזה סתם עול ותרחה. אני, שהייתי נער, אם היו אומרים לי, ניתן לך עכשיו טיול בכל העולם, איך הייתי שמח, יו, איזה מזל. אם היום אומרים לי, ניתן לך עכשיו כרטיסים, בתי מלון, נהג, צמוד, הכל, איפה שאתה רוצה בעולם תלך, אף מקום אני לא הולך. לא רוצה, בחינם. על חשבוננו, מלונות פאר, נהג, משרתים, יביא לך את הסטייק עד למיטה, כל זה בשבילי זה עונש. לא מעוניין בזה בכלל. עונש, ממש עונש. ללכת, מטוס, מזוודה, אנשים, מיליארד גויים, כל מה שהולך שם, עונש גמור. רק להיות שם זה עונש. אבל מה קרה? שבן אדם מבין את החיים, אז הוא רואה שזה הכל הבל אבלים. שטויות. אז הוא ממש מרגיש, הוא שורף את החיים שלו בידיים. מי שחי בבלוף, אז הוא כל הזמן עובר מבלוף לבלוף. כמו ספורט למשל. אנשים משקיעים בזה שעות כל יום, כל החיים. מה יצא להם מזה בסוף? גיל 80 הוא מת, מגיע לשמיים, אומרים לו, 50,000 שעות כדורגל הרווחת. מה עכשיו הוא אומר? מה, אתם צוחקים עליי? אז יגידו לו, אז למה, אם אתה יודע שזה בלוף, אז למה אתה, למה רדפת אחרי זה? פעם איזה אחד נפטר והצליח מאוד בחיים, היה לו כל מיני נכסים, אז הזמינו רב לתת הספד בלוויה שלו. אז הרב בא, אז אמר, זה היוסלה הזה, המנוח, היה לו שיער בלונדיני, הוא כל שבוע דאג ללכת לצבוע מחדש, שלא ידעו שהוא נולד עם שיער שחור. אז כולם בלוויה אומרים, איפה הביאו את הרב הזה? אז עכשיו אמרו, רגע, אולי, זה, אולי אנחנו לא מבינים את העניין. אז ישבו בסבלנות. אז כולם ככה מסתכלים עליו בחשדנות. אומרים, יום אחד הוא החליט שהוא רוצה לראות את אירופה, הוא קנה יכטה ואגן אותה בנמל במדריד. עכשיו כולם בלוויה אומרים, זה אולי לקח איזה סם, משהו, משהו פה לא בסדר. אומר, הוא קנה בניינים, היה לו נהג, הוא נשוי 6 פעמים, הוא חבש את העולם. אז אבא של המנוח בא אומר לו, כבוד הרב, מה עכשיו הדרשה הטיפשית הזאת? תגיד שהוא תרם לבתי חולים, תגיד שהוא עזר לישיבה, פעם רצו לסגור, אז באו אליו, תגיד שכך וכך, תגיד שהוא עזר לילדים נזקקים, תגיד משהו מועיל, מה אתה עכשיו אומר? קנה יכטה, קנה אופנוע, צבעת השערות, היה נסו 6 פעמים. אז הרב המשיך בשלו. הוא אומר, הוא נסע 3 פעמים לחוץ לארץ כל שנה, עשה ככה, הוא תפר את עסקת חייו, הוא היה מייבא מסין, אז בסוף הקהל התחיל לצעוק ולשרוק בוז. אז הוא המשיך. אז בסוף התחילו לזרוק עליו דברים, עגבניות, אבנים. אז הוא אמר, טוב, טוב, הבנתי, אני הולך. אבל לפני שאני הולך, הוא אמר להם, שאלה אחת, משהו שאמרתי כאן היה שקר? אז הם שתקו, הכל היה אמת. צבעת השערות, היה נשוי 6 פעמים, קנה יכטה, נסע 3 פעמים חוץ לארץ. כל מה שהוא עשה, אמרתי לזכותו. למה אתם כועסים? אז כולם שתקו, אמר, אני אגיד לכם למה אתם כועסים. כי כולכם יודעים שכל החיים שלכם זה בלוף. אני באתי לשבח אותו על כל ההישגים, על כל מה שהוא רץ כל החיים. עכשיו שמניתי את כל ההצלחות שלו, ברגע האמת אתם מתביישים בזה. למה לא התביישתם בזה עד היום? אתן לכם דוגמה. היה רב לפני 250 שנה, קראו לו הנודע ביהודה. רבי לנדר קראו לו. יום אחד היה לוויה של איזה אחד שנפטר, ובכמה ימים לפני שהוא נפטר, הוא היה בבית חולים, אז גדל לו זקן. הוא היה תמיד מקפיד להתגלח בתער,
אז הגדה לו זקן. הוא לא יודע שכל פעם שמתגלחים בסכין, זה כמו לאכול 5 סטייקים של חזיר. תכפיל את זה ב-70 שנה, כמה עבירות בן אדם עשה על, על טיפשות כזו, במקום להשתמש במכונת גילוח. אז הוא מה, אז מה, אז הוא, בכמה ימים לא היה לו, הוא לא יכל להתגלח, כי הוא היה בבית חולים, חובר, מכשירים וזה, אז הוא נפטר. אז עכשיו בלוויה לוקחים אותו כל אנשי העיר, בא הרב הראשי של אירופה, עם סכין, ככה עם מברשת, אז זה המברשות כאלה עם קצב, עשה לו ככה בפנים, הגופה שוכבת, שם לו ככה קצב וגילח לו את הפנים עם תער. אז כולם התעצבנו, מה זה, כבוד הרב, תתבייש לך, בטוח לא אמרו כבוד הרב. התחילו לגבזות אותו, לצעוק, מה אתה עושה? אז הוא אמר, אני רוצה שהוא יקבר עם פנים מגולחות. אז הוא אומרים לו, אבל למה אתה מגלח אותו ככה בתער? הוא אומר, מה הבעיה, עכשיו מותר. 60 שנה הוא מתגלח בתער, התחננתי אליו להפסיק, הוא צפצף עליי. עכשיו, הפעם היחידה בחיים שלו שמותר, אתם כועסים? למה? כי כל החיים שלכם, שלכם זה בלוף. הם כועסים. שזה היה אסור, הם היו מתעצבנים שאומרים להם. עכשיו שזה מותר, הם כועסים. הכל הפוך. הכל הפוך. אז התחלנו להסביר על, על הפסח. אנשים מצפים את הקירות, מדבקות, מחליפים קיורים, פלסטיקים. 99% ממה שעושים זה החמרות. מה באמת צריך? צריך לדאוג שלא יהיה שום חמץ בבית, לנקות לניקיון יסודי. כמה זה לוקח? 2, 3, 4, שבוע, תלוי בגודל הבית, נגמר. כל השאר זה תוספות, מנצלים. על הפסח כבר משפצים את כל הבית, שוברים קירות, מחליפים תקרה. למה? על הפסח. בסוף היא אומרת, וואו, הפסח הזה הרג אותי. הפסח לא הרג אותך. השטויות הרגו אותך. הצביעה, הכיור, הרצפה החדשה, אני יודע מה, החלפת מעקה. מה זה שייך לפסח? למה? ככה אנשים עושים. באמת, אין הרבה מה לעשות. אין הרבה מה לעשות. היום בכלל התנורים, ברובם יש סלף קלין, מכניסים הכל בפנים, שעתיים זה עובד לבד, הכל מוכשר. הכל מוכשר. לא, אז שוטפים אחר כך, גמרנו, זה נהיה הכל אפר. מקרר, כמה זמן לוקח לנקות? 30 דקות? מנקים את המקרר. בקיצור, שבוע ימים גומרים את הכל. אז מה עושים? כמו שהרב אמר, מגיעים לליל הסדר, היא נרדמת. אומר לה, רחל, בואי לשולחן ליל הסדר. לא, לא, עזוב, אני רק מכינה את האוכל ואני רוצה לישון מוקדם הלילה. לא, אבל יש לך חיוב לשמוע את סיפור יציאת מצרים. הרי מה זה ליל הסדר? זה הלילה שיצאנו ממצרים, ליל שימורים זה נקרא. יש 4 מצוות בליל הסדר, 2 מהתורה, 2 מדרבנן. מה מהתורה? בוא נתחיל מדרבנן. מה מדרבנן? 4 כוסות של יין, זה החכמים תקנו, לפי 4 לשונות של גאולה שכתוב בתורה, הקדוש ברוך הוא משתמש ב4 לשונות שונים, הוצאתי וגאלתי וכו', אז כל אחד מהם כוס כנגד כל דיבור, אוקיי? זה דבר אחד. אחר כך יש אכילת מרור. בזמן שהיה בית המקדש, היו קורחים את זה בזמן של קורבן הפסח, אז היו קורחים את זה עם מצה, וזה היה מצווה מהתורה, אכילת מרור. אבל היום אין בית מקדש, אז זה רק מצווה דרבנן, כדי שזה לא ישתכח. אז מרור, חסה המרה שאוכלים, או אשכנזים אוכלים חרין, בכל מקרה זה מדרבנן. וארבע כוסות דרבנן. אחר כך יש 2 מצוות מהתורה, קלות מאוד. אחת זה אכילת מצה, כל מה שצריך לאכול זה מעיקר הדין 56 גרם מצה. בעצם זה רק מצה אחת עגולה שמורה, ואולי עוד איזה חתיכה קטנה, זה כבר יצא לידי חובה. ישר זה תוספות, זה עוד אפיקומן וכל זה, אבל באמת אכילת מצה, במה לא אוכלים ככה? 2 כזית מצה, 2 כזיתות, זה מה צריך לאכול כדי לצאת. אכילת מצה, אמרנו, אדם אכל את זה, קיים. עכשיו, עיקר המצווה, שזה כל הליל הסדר, זה לספר כל הלילה בסיפור יציאת מצרים. לקרוא את ההגדה, להתעכב על כל מילה, להביא ספרי עזר, לקרוא לילדים, לקרוא לאורחים. הילדים קודמים לאורחים. אם אדם יש לו ילדים, ויש גם אורחים, נגיד שהאורחים הם יותר מלומדים מהילדים. אז הוא חושב, אם אני אדבר ברמה של הילדים, האורחים ישתעממו. אז מה?
מה אכפת לך מהאורחים? החיוב שלך והגעת לבניך, לבנך. אתה צריך, זה החיוב, אתה צריך ללמד את הילדים שלך, להסביר להם מה היה את הסיבה, שפה שהם מבינים. לפעמים זה שתי שפות, עברית ואנגלית, עברית ורוסית, כל מיני שפות. אתה צריך ללכת לפי בני ביתך, והשאר זה תוספות. יבינו טוב, לא יבינו, שיקראו לבד בהגדה בשפה שלהם. אין לך חיוב לרצות אותם. מצד שני, זה מצווה להזמין אורחים בליל הסדר. מה אומרים? כל דכפין יתה ויפסח, כל מי שאין לו איפה להיות, מוזמן, לכן משאירים את הדלת פתוחה וכו'. אז זה מצווה להביא לפחות איזה אני אחד שישתתף בסעודה. הרב הזכיר כאן, זה מנהג של מאות שנים, זה נקרא קמחה דפיסחה. מה זה קמחה? קמח. פעם זה לא היה כמו היום, אתה בא לסופרמרקט, אתה מתבלבל בגודל של מגרש כדורגל. באמריקה יש סופרמרקטים, אתה נכנס 9 בבוקר, 7 בערב, אתה עוד מחפש צנצנת ריבה. 20 שורות, קומה, עליות, מעליות. אתה משתגע, אתה רוצה לקנות 4-5 עמוד. פעם, שאני הייתי ילד, היה מקולת ישראל, 3 מטר על 4 מטר. נכנסים, מדפים של לחם, 2 מקררים, פח זיתים, פח גבינה מלוכה, על הדלפק חותך גבינה צהובה, קצת נקניקים במקרר, 3-4 מדפים של קופסאות שימורים, זה כל המקולת. זהו, לא היה אפילו איפה לשים את הסופגניות, היה שם את זה על הדלפק. הכסף היה ככה על הסופגניות, כי לא היה מקולת, היה קטן. זה היה המקולת, כל הארץ היה ככה. היום, הסופרמרקטים מעידים כמה הרמה הרוחנית של האנשים מדרדרת. אם היום אתה בא לעיר, אתה לא יודע מה הרמה במקום. לפי המקום, עוד לפני שראית את האנשים, נגיד שאנשים שלחו אותם כולם לטיול. הגעת לעיר, אתה רואה את העיר, אתה יודע הרמה הרוחנית של האנשים. למשל, אתה בא, נגיד, פה באיזה, אתה נכנס נגיד לסביון. אתה רואה הכל מצוחצח, נקי, top of the line, שום דבר לא שבור, אין לכלוך ברחובות. מאוד מאוד מקפידים על העולם הזה. זו מנורה קצת התעקמה, יש איזו נזילה בברז, ישר, מביאים את המשרתים לסדר, להחליף. חס וחלילה שלא יהיה איזו תמונה עקומה. למה? כל החיים שלהם זה עולם החומר. אין להם רוחניות. אני סתם נותן דוגמה, אני לא יודע, לא הייתי בסביון 30 שנה, אני לא יודע, אולי זה השתנה. אני רק נותן דוגמה. בשתי דונם, אף אחד לא מכיר. ולא מכירים את השכנים. ככה זה, ברוב העולם זה ככה. כן, אתה יכול לגור ליד שכן 30 שנה, ואחר כך תכיר אותו בסופרמרקט, מי כבודו, איפה אתה גר, הוא זה מעבר לחומה. זה 20 שנה שכן שלך, ולא ידעת. לא ידעת שהוא שכן. זה רק שם ככה. עכשיו, אתה בא לירושלים או לבני ברק, אתה נכנס, הכל ישן, הכל שבור, הכל עקום, הקירות הכל מלא לכלוך, אתה נכנס לבתים של האנשים, הכל כל דבר על דבר, אף אחד לא אכפת לו מהבית. בית זה מקום לשים את הראש על הקרית לישון. לשבת? לא. רגע, אני לא אומר עכשיו מה צריך, מה לא. אני רק אומר מה הדגש בחיים, מה הדגש. רואים שמה שאף אחד לא מעניין אותו, לא מהשולחנות ולא מהשייש, ולא מהכיורים, ולא מהמפה, שום דבר לא מעניין אף אחד שם. מה מעניין אותם? רק תורה, יראת שמיים, קרבה לקדוש ברוך הוא, וזהו. צריכים בית? אז אין ברירה, אז יש גם בית. דרך אגב, הבתים שם יותר יקרים מפה בהרבה. איך שהם שבורים ומצ'וקמקים? כי מקום שיהודים גרים חרדים, תמיד המחירים הם פי 3. כל מקום, איפה שאנחנו גרים, מסביבנו עיירות של גויים, אותו בתים, אותו גודל, הכל אותו דבר, אותו נוף, הבתים שם שליש מחיר, אנחנו בדיוק באמצע, שליש מחיר. בית ששם עולה 300, אצלנו מיליון. למה? כל היהודים רוצים להיות ביחד, זה מעלה את המחירים. וגם המסי עירייה פי שלוש מסי עירייה, כי הכל הולך לפי ערך הבתים. אז הקדוש ברוך הוא עשה שבעולם הזה להיות יהודי חרדי, יהודי ירא שמיים, זה מאוד יקר. כדי שרוב האנשים יישברו ויוותרו, כאשר כפול. ישיבות עולה המון כסף. בית ספר פאבליק של חילונים, הכל בחינם, על חשבון הממשלה הכל. אתה רוצה להכניס את הילד שלך לישיבה טובה, אתה צריך לשלם מאות דולרים. איך תשלם מאות דולרים? כל המשכורת שלך מהכולל זה מאות דולרים. איכשהו ניסי ניסים, כולם בסוף מסתדרים, זה אף אחד אין לו הסבר. זה אחד התופעות הכי גדולות. אם מישהו ישאל אותך,
יש כל הזמן בעיתונים, פילי הבריאה, החומה בסין, מגדל אייפל, כל מיני יש להם. מה פילי הבריאה? מביאים כל מיני דבר. מפלי הניאגרה, תגיד לו, יש רק פלא אחד בבריאה. יושבים, זה 80 אלף אברכים, 99% מהם מרוויחים על הנייר שליש מההוצאות החודשיות שלהם, על הנייר שליש. ואיכשהו, מבריאת העולם ועד היום, כולם אוכלים, כולם ישנים בבית, כולם נוסעים ממקום למקום, כולם הילדים שלהם למדו, כולם גם איכשהו חיתנו את הילדים, למרות שיש להם פי 10 יותר הוצאות לחתן את הילדים, כי אין להם ילד וכלב. יש להם 11 בלי כלב. אז זה 11 חתונות, וכל חתונה זה 50 אלף דולר. לעזור, מקדמה, בית, שידוכים, אני לא צריך לספר לכם מה הולך. איכשהו כולם הסתדרו. איכשהו, הנה אצלנו במונסי, עברו מאות בחורים, מאות. כמעט אחד לא בא עם פרוטה בכיס. איכשהו כולם התחתנו, איכשהו כולם יש להם מקום לגור ומכונית, ואיכשהו כולם מסתדרים, ואף אחד לא יודע להסביר איך. כל אחד שתשאל, אתה יכול להסביר לי איך אתה מתקיים? אומר, תראה, המשכורת שלי מהישיבה, $500 בחודש. אני לומד עם איזה מישהו, עוד $200 בחודש. נו, 700. אשתי עושה בייביסיטר, עוד $500 בחודש, 1,200. הממשלה קצת עוזרת, 1,500. כמה השכר דירה שלך? 1,800. אז איך אתה אוכל? אוכל, ישיבות? לא יודע, אני באמת לא יודע. כולם עונים את אותן תשובות, ואף אחד לא יודע, וזה הכל נס מוסתר. זה הכל מוסתר. עכשיו, שבן אדם בא, זה מרתיע אותו. אומר, איך אני עכשיו יעברך? מה? איך אני אחיה? אני אמרתי אתמול בהרצאה בנתניה משל מאוד יפה על החיים. יש כלל ביהדות, בחיים, היהדות זה החיים. אין משהו אחר, זה האמת של העולם. לא היהדות של היום. היהדות של היום הלבישו עליה הרבה בלוף. היהדות התאורה האמיתית, כמו שהיה בזמן התלמוד, זה החיים. ככה צריך לחיות, זה מותר, זה אסור, כך צריך, השקפה, הכל כמו שצריך. היום כבר נהיה כל מיני דברים, טלאים, טלאים, שאנשים ממציאים כל הזמן. זה לכן צריך להיות מאוד מאוד מלומד כדי לדעת איפה להשקיע אנרגיה ואיפה לא. לפעמים אני בא לאנשים שהם חרדים כל החיים. אני אומר לו, חבל על מה שאתה עושה. חבל, אתה מבזבז זמן וכסף ואין לך בזה שום מצווה. אז הם משתגעים, מה זאת אומרת? זה אצלנו יערג ולא יעבור. יא מאמא, אם אני לא אעשה את זה, זה מבחינתנו אני כבר גוי. ובכלל זה אפילו לא מצווה, סתם, זה סתם חומרה. למשל, קח חסיד, תגיד לו, אל תלך למקווה לפני התפילה בבוקר. הוא יהרוג אותך, גמרת אצלו. אם הוא חשב עליך שאתה צדיק, כבר לא יכול להסתכל עליך יותר. איזה רשע, הוא אומר לי לא ללכת למקווה. למה אתה אומר לא ללכת למקווה? אתה אומר לו, במקום לבזבז 40 דקות עד להגיע למקווה, להוריד את הבגדים, לטבעול, להתקלח, להתלבש, לחזור עם האוטו, לפעמים זה גם שעה, השעה הזאת שתלמד תורה, 60 אלף מצוות. כל אות מצווה מהתורה. ללכת למקווה, מצווה אחת דרבנן, אולי. יש כאלה אומרים גם זה לא, מנהג, סתם מנהג, מנהג טוב. כן? עכשיו אתה אומר לו, תראה, תחשוב. אתה 40 שנה הולך כל בוקר למקווה, 40 שנה, כל שנה, נגיד 300, תוריד את השבתות וזה 300 ימים בשנה, כפול 40, 1,200,000 שעות, כפול 60,000, מיליארדים של מצוות. מיליארדים של מצוות, אתה מפסיד. אז מה הוא יגיד לך? הוא יישאר עמום. מה הולך הרב שלי לא אמר לי? זה כבר טעות שהשתרשה. שמים על זה את כל החיים. יש כאלה, הזקן זה כל החיים שלהם. אם יש לך זקן, אתה צדיק. אין לך זקן, אתה כלום. איפה כתוב בתורה שצריך זקן ארוך? בכלל לא חייבים. רק כתוב בתורה שאסור לגלח בתער. זהו. כל עוד לא גילחת בתער, בסדר. אתה רוצה להיות מקובל, הדרת זקן, פותח, לפי הקבלה זה פותח את המוח. הכל יודעים, מכירים את הכל. זה חיוב? לא. אדם לא היה לו זקן, הולך לגיהנום? לא. אדם מדבר לשון הרע, הולך לגיהנום. למשל, לפעמים אני בא לכל מיני בניינים מפוארים באמריקה, והם שמים שם מודעה. מי שרוצה להיות שליח ציבור, להתפלל, חייב לעמוד בתנאים. א', חייב כובע שחור. כובע שחור זה חיוב מהתורה? לא. חיוב מדרבנן? גם לא.
מאיפה באו הכובעים השחורים האלה? מהאייכמן וחבריו. אדולף אייכמן היה לו כזה כובע. תסתכלו, אני אראה לכם תמונות. זה מנהג של הנאצים, של הגרמנים ושל האיטלקים, של אירופה. זה השתרש ליהדות. לא רק שזה לא חשוב, זה נהפך לעשרת הדיברות. יש מקומות, אם אין לך כובע, לא מדברים איתך. נגיד, אתה רוצה לחתן את הילד? הוא שם כובע שחור? לא, לא, הוא לא בשבילנו. למה? זה מעיד על מעמד. כמה אתה דתי. אז מה הנקודה? התפל הפך לעשרת הדיברות, ועשרת הדיברות נשכחו. זה הבעיה. אם היו עושים גם זה וגם זה, אז בסדר גמור, לא הפסדנו. אז עשינו יותר. אבל שזה בא על חשבון זה, זה קטסטרופה. אז עכשיו לדוגמה, ניתן לכם כמה דוגמאות. אז הם שמו שם שלט. צריך כובע שחור. זה לא חיוב. מה עוד? צריך את החוט הזה, יש להם חוט כזה שהם שמים על הבטן. למה? כי כתוב... לא, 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 אני מסביר עכשיו מה עיקר מה תפה, בלי שקשר לזרמים. זה בכל בכל הזרמים יש עיקר ותפל, זה לא זרם אחד. לכולם יש עיקר ותפל. עכשיו, היום אדם יש לו חגורה. המודה, כולם נופשים חגורה היום. אז החגורה זה מספיק, לא צריך עוד חגורה. אבל החגורה זה מנהג. כי היו שמים חגורות, היו לופשים מעילים ארוכים. כדי להפריד בין החלק התחתון של הגוף לחלק העליון. למה צריכים להפריד? כי הגוף יש בו רוחניות ויש בו פיזיות, חומריות. מה הפירוש? כל האיברים התחתונים של האדם, מהלב ומטה, זה הכל, רגליים, זה, ערווה, כל הדברים האלה, זה עולם הזה. מכאן ומעלה, לב, כבד, מוח, כל זה, זה כבר הרוחניות של האדם. חושב, עושה, זה, מבין, זוכר, כל הדברים האלה, אז מפרידים בזמן התפילה, מפרידים בין הערווה לבין הלב והנשמה וכו'. אבל היום יש חגורה כבר, אז זה כבר לא חובה כל כך, אבל זה עשרת הדיברות על הלוח. אחר כך אומרים, אתה צריך לדבר במבטא מסוים. אם אתה לא מדבר במבטא הזה, אתה לא יכול להיות חזן. אבל יש 100,000 מבטאים, אז מה, רק אחד טוב כולם הלכו לפח? זה שטויות הרי. הקדוש ברוך הוא יודע שחלק מהעונש והמחיר של הגלות זה שאף אחד לא יודע איך לדבר לשון הקודש. אף אחד, לא פרסים, לא תימנים, לא אשכנזים, אף אחד לא יכול להישבע שהוא מדבר כמו משה רבנו וחבריו. כי אף אחד לא יודע. אולי הם דיברו ככה, אולי דיברו במבטא כזה, אולי זה מעורב קצת מכל אחד. אף אחד ממש לא יודע. אין הוכחות. אז יש כל מיני ויכוחים על זה. אז כל עוד זה נשאר בגדר ויכוח, אז הכל בסדר. הקדוש ברוך הוא מבין שבן אדם בא להתפלל, הוא מדבר בשפה עילגת. למשל, אני אתן לכם דוגמה. העברית שמדברים היום, העברית שאנחנו מדברים היום, היא לגמרי משובשת. לא רק שהיא לא מה שהשם אמר, היא הפוך ממה שהשם אמר. ידעתם את זה? אליעזר בן יהודה וחבריו דאגו בכוונה או שלא בכוונה לשבש לנו את לשון הקודש. שאם נרצה להגיד משהו טוב להשם, נגיד משהו רע. ואם נרצה להגיד משהו רע, נגיד משהו טוב. למה? כדי שלא יהיה דתיים. לא רצו דתיים, רצו השכלה, קומוניזם. אז עשו בכוונה שאדם בא לבקש מהקדוש ברוך הוא חיים, הוא מבקש מוות. הוא רוצה לבן, הוא מקבל שחור. אז מה אתם חושבים? הקדוש ברוך הוא ייתן לאדם שחור? לא. הוא מבין שהוא גדל בחושך. הקדוש ברוך הוא יודע למה האדם מתכוון, והוא מתאים את עצמו לרמה של האנשים. הוא יודע, בן אדם מבקש כסף, לא מבקש מוות. אני אתן לכם כמה דוגמאות, רק ככה שתבינו למה אני מדבר. אני אתן לכם דוגמה מהמילים של לשון הקודש. תראו כמה דברים. למשל, מה זה אבטיח? בלשון התורה, מה זה אבטיח? מה שאנחנו קוראים מלון. אבטיח בלשון התורה זה לא מה שאנחנו קוראים ירוק מבחוץ, אדום עם גרעין, לא. זה מה שאנחנו אומרים אבטיח, אנחנו מתכוונים, זה באמת בלשון התורה זה מילון, זה מילה אחרת. אתן לכם עוד כמה דוגמאות. למשל, מה זה למשל אנטיפתי? בלשון המודרנית זה אחד שהוא אינו חברותי, לא מתחבר עם אנשים, סנוב.
מה זה בלשון התורה? שר ושליט. מישהו שהוא שר חשוב. בכלל שני מילים שונות. תראו איזה טעויות. מה זה אסמה? קוצר נשימה בלשון המודרנית. מה זה בלשון התורה? תכשיט לנשים צבעוני. שומעים? זה האמת. ואנחנו מה אומרים? שזה בעיה בנשימה, כן? אני אתן לכם עוד כמה דוגמאות. תשמעו טוב. מה זה בד בבד? שאומרים, בד בבד, כך וכך קרה. בלשון המודרנית, במקביל וביחד, נכון? בלשון התורה, כל אחד לחוד. הפוך, בדיוק הפוך, ראיתם? הפוך לגמרי. אתן לכם עוד כמה דוגמאות. מה זה בוטה? גס, נכון? גס רוח. מעליף, גס רוח. זה בלשון המודרנית. בלשון התורה, מבטא בשפתיו ברור. הפוך. אין קשר בכלל. אתן לכם עוד כמה דוגמאות. מה זה בידור? תוכנית בידור. שעשוע. נכון? מה זה בלשון התורה? לפזר משהו לכל הכיוונים. כן. מה זה גאון? לפי בן יהודה והאקדמיה, זה אדם שיש לו שכל חריף. לפי התורה, אחד שהוא מעל העם. מעמד שלו מעל פשוטי העם. כן? גאון, כן. מה זה בערך? בערך. בערך זה בקירוב, נכון? פחות או יותר. זה בשפה מודרנית. לפי התורה, בערך הכוונה לפי ערך מסוים. שאומרים, הספר הזה הוא בערך של 50 שקל, כוונה, הערך שלו הוא 50 שקלים. לא קשור לפחות או יותר או בקירוב. בכלל משהו אחר לגמרי. מה זה גרף? גרף? עקומה, לא? עקומה שמראה עלייה, ירידה במחירים. מה זה בלשון התורה? כלי של פסולת, כמו הסירים של הצואה של התינוקות. זה נקרא גרף של ראי. תראו, אין שום קשר. בקיצור, יש פה אלפי מילים שרשמתי אותם, אלפי מילים, שאנחנו משתמשים בהם יום-יום, שעה-שעה, ואו שהם מילה אחרת לגמרי ממה שהשם אמר, או שזה הפוך לגמרי. הפוך, ממש הפוך. אתה רוצה חיובי? אתה מבקש שלילי. אז מה יהיה? הרסו לנו גם את לשון הקודש. כמעט אף אחד לא יודע לדבר לשון הקודש היום. הבנתם? זה מראה לכם. תראו, תסתכלו, תראו דבר מאוד מעניין. אתם יודעים, יש היום הרבה פרסים שקוראים להם הרצל. עכשיו, ההורים של הפרסים האלה שקראו לילדים שלהם הרצל לפני 70, 80, 90 שנה, הייתה להם כוונה טובה או כוונה רעה? כוונה טובה, נכון? אם היית אומר לפרסי הזה בפרס, למה אתה קורא לבן שלך הרצל? תקרא לו היטלר יותר טוב. מה היה אומר? גמרת אצלו. כבר לא רוצה שתדרוך אצלו יותר בבית. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, מי עשה ליהדות נזק יותר גדול? היטלר או הרצל? לתורה, ליהדות. הרצל פי מיליון. למה? הרצל יש לו ספר, הרוב לא יודעים את זה. הוא קרא לזה מדינת היהודים, אלט נוילנד. תפתחו, תקראו לזה מהספרייה, יש את זה בכל השפות. תראו שם המכתבים שהוא כתב לאפיפיור, שהוא מבקש מהאפיפיור סבלנות, תן לי זמן, אני אנצר את כל הילדים היהודים לכנסייה הקתולית. תן לי זמן, אף אחד לא ידע יהדות, כולם יהיו נוצרים. עוד דור אחד, לא תצטרך יותר אנטישמיות. לא תצטרך, כן. הילד שלו קרא לו הנס, לא עשה לו ברית מילה. הדליק עד של נוצרים בבית. הכניס את הילדים שלו ללמוד בכנסייה, התפללו תפילות של נוצרים. סירב לעשות לילדים שלו ברית מילה. לא, אשתו של הרצל הייתה יהודיה, וההורים שלה היו מסורתיים, והם שנאו אותו עד יום מותו, בגלל שהוא הדליק את העד של הנוצרים בבית, אבל הוא לא עשה להם חשבון. עכשיו, עד היום, שהקימו את המדינה, מה אמרו לתימנים שהם הגיעו? המשיח כבר בא. אתם חייבים לעבוד בשבת. בתימן, מהרגע שנחתו שם יהודים בפעם הראשונה לפני יותר מ-2500 שנה, עד לשנייה זאת, מעולם לא היה
מחלל שבת אחד על אדמת תימן. אף פעם. אפילו לא אחד. עד הרגע. אף פעם לא היה כזה דבר חילוני בתימן. שמעתם כזה דבר? אף פעם לא היה. עד עכשיו מגיעים תימנים לאמריקה אלינו, שמביאים אותם מתימן, ככה עם הכפיות שלהם ועם הבגדים, ואני שואל אותם, אני חוקר אותם. אומרים, מה זה? מה פתאום? אין בכלל, אין לך קיום אם אתה לא קשור למורי ולתורה, ואין לך שם קיום. זה הכל, אין שם בית משפט של גויים, להתחתן עם גויים, לקנות מגויים, אין כזה דבר. זה רק אנחנו, כולנו, כמו שהיה בזמן יציאת מצרים. ככה נשארו. אבל בכל העולם היה התבוללות. אז למה שם לא? כי שם המודרניזציה לא הגיעה. מרוב שהיו פרימיטיביים, לא היה פיתיון לעזוב את השם. כמו איך כתוב בנביא? אותי עזבו באר מים חיים, לחצוב להם בורות נשברים. הקדוש ברוך הוא אומר, תראו מה זה, אני הייתי באר שופעת, כמה מים שאתם רוצים ממני קיבלתם. זרקתם את הבאר שלי לפח, והלכתם לחפור בורות כמו מסכנים, אולי יצא לכם שתי טיפות מים מלוכלכים. זה משל. מה הנמשל? עזבתם אותי בשביל מחשבים, כדורגל, שטויות, כל מיני שעשועונים. אז מה יצא לנו מזה? רק הפסדנו. אבל שם לא היה השטויות האלה. טלוויזיה לא היה. לא ידעו כלום. דרך אגב, אתם יודעים, האתרוגים היחידים שהם קשרים, בלי בעיה, הם התימנים. כל שאר האתרוגים, רוב הסיכויים שהם בכלל לא אתרוגים, שהם מעורבבים עם לימון, עושים הרכבה. אז למה רק התימנים קשרים? מה קרה? בגלל שהחקלאים בתימן, שמגדלים אתרוגים, הם כל כך פרימיטיביים, שהם לא יודעים להרכיב אתרוג עם לימון. זה הסיבה. הם לא יודעים, אין להם את כל ההתפתחות של החקלאות. הרי ישראל היא מובילה מספר אחד בעולם עם הרכבות. פה מייצרים הכי הרבה זנים חדשים, פרחים, אסבים, זרעים. אתם יודעים, אני הייתי פעם בשבתון בניו ג'רזי, באו שני חוקרים פה מישראל, שני, אחד מהם היה כיפה סרוגה והשני חילוני. הזמינו אותם להיות אורחים של קהילה עשירה מאוד בניו ג'רזי שם, ואומר לי החבר שלי, אתה יודע, זה מי זה? זה אחד המדענים הכי חשובים בעולם, זה עם הכיפה הסרוגה. הוא אומר לי, הם אורחים של וולמארט, החברה הכי גדולה בעולם. חברה הכי גדולה בעולם זה וולמארט. אין חברה בעולם יותר עשירה מהם, הם שווים מאות מיליארדים של דולרים. וולמארט הזמינו אותם, שילמדו אותם איך לנצל את השטחים של החקלאות יותר טוב, על ידי שמרכיבים כל מיני דברים, עושים מייעלים, עושים גנטיקה בזרעים. אז אני דיברתי עם אחד מהם, הוא אמר לי, אתה יודע שאפשר להרוס את העולם עם הדברים האלה? אפשר לגרום למצב שמיליארדים ימותו. אם לוקחים זרע ועושים לו גנטיקה חדשה לא טוב, בתוך כמה שנים יכולים מיליונים למות, מיליארדים יכולים למות. זה יכול לגרום למפלצות, לאוטיסטים, לכל מיני דברים בטבע. זה יכול להרוס את העולם. זה דבר נוראי, זה יותר גרוע מפצצת אטום. זה הבחור הזה, הפרופסור הזה, הפרופסור הזה בעצם, אם הוא היה אדם רשע, כשהיה רוצה לעשות נזקים בעולם, הוא היה יכול להטעות אותנו תוך 30-40 שנה, מי יודע מה היה קורה בעולם. דברים מאוד מסוכנים. חשבתם פעם למה באמריקה כל כך מקפידים ולא נותנים להכניס גרעינים? יש כמה דברים שהם, אם תופסים אותך איתם, אתה גמור. מביאים לך כלבים, שיריחו לך את המזוודות. למה? פירות, ירקות, כל מיני דברים, הם לא מרשים בשום פנים ואופן. למה? זה יכול להרוג מיליונים. אם יש בזה איזה חיידק, איזה משהו, אני אספר לכם עכשיו סיפור שתצחקו עליו עד מחר. לפני איזה שנתיים, שלוש, באתי כאן, המשפחה שלנו, משפחת נוגה, אני כל הזמן אמרתי לבנים שלי באמריקה, אתם לא יודעים מה זה פיצה. אומרים לי, מה, הם עושים פיצה יותר טובה מהאיטלקים פה בניו יורק? אמרתי להם פי אלף. אמרתי להם, אל תדאגו, אני אביא לכם פיצה מהארץ. אומרים לי, מה, והארץ תסחוב לניו יורק? אמרתי, כן. לקחנו מגש, הקפאתי את זה, עטפנו את זה בנייר כסף, הכנסתי את זה בתיק, אני אמרתי, אני חייב להביא את הפיצה לניו יורק. עכשיו אני עם תיק, תיק צד, מן התיק הזה, הוא מלא בפרוסות פיצה עטופות בנייר כסף, ועכשיו הם שואלים אותך אם הבאת אוכל, כל מיני דברים,
אם תכתוב כן, ישר כנס של מאות דולרים ולוקחים לך כל הפח. אמרתי, השם יעזור, איכשהו נבריח את זה. איך שאני עומד ככה עם העגלה, מחכה למזוודות, פתאום אני רואה את השוטרים הנאצים האלה באים עם הכלבים, בולדוקים קטנים כאלה, ככה אתה שומע את הציפורניים שלהם על הרצפה, מריחים בכל המזוודות. עכשיו, מה הכלב בא לידי, עומד לידי, עומדת לידי איזו אמריקאית עם תיק קטן כזה. עכשיו הכלב, היה לי נס, נס היה לי, ביום של הטיסה, איזה תימני אחד ממונסי, אומר לי, אתה כבר תהיה בבני ברק ביום של הטיסה, תביא לי מאמא שלי איזה שקית. אני אומר לו, תגיד, זה כבד? אומר לי, לא, לא, כמה דברים קטנים. אמרתי, טוב, אני כבר שם. טוב, אני בא לגברת, מביאה לי כזאת שקית, ספרים. מה היה בפנים? 10 מי פה האלה, המנטה שמצחצחים עם זה בשבת, המשולשים האלו, 10 כאלה ככה עם ההברגה מלמעלה. ואחד מהם היה קצת פתוח, ולא שמתי לב, זה היה בתוך השקית. זה היה מטפטף. זה היה מטפטף מנטה. מטפטף בתוך השקית. עכשיו אני עומד כאן, והתיק פה על העגלה, ואני מריח את הפיצה, אני מריח. תארו לכם עכשיו הכלב בא, הוא ככה הולך, ימין, שמאל, ימין, שמאל. אז הגוי אומר, אני אומר, וואה, זה בושות עכשיו, ליד מאות כאן אנשים, יפתח לי, יראה שהבאתי פיצות, יגיד, זה משוגע, מביא מחוץ לארץ פיצות, לאמריקה. עכשיו אני ככה שיר למעלות, אני רואה, אז הגוי אומר לו, תחליט כבר, הוא אומר לכלב, make up your mind, אומר לו. פתאום הכלב מסתובב לאישה, אומר לה, גברת, בוא איתי. בעצם, אז היא אומרת, מה? הוציאה תפוח אחד ירוק. אומרת, מה יש לי? רק תפוח ירוק. בואי, בואי איתי, לקחו אותה לחקירות. אני אומר, בולו של עולה, יש לי 10 פרוזות בתוך הזה, לא תפס אותי, זאת עם תפוח ירוק, לקחו אותה למעצר. מה הנקודה? המים של המנטה כנראה, עד היום אני חושב לעצמי, האם השם עשה לי נס גלוי, שהכלב יריח את זה, אבל הוא התבלבל, לא יודע מה, או שהמנטה הזו בלבלה אותו. הכלב הזה התעסק עם כולם, אבל לי בתימנים הוא עוד לא התעסק עד היום. הילדים אמרו, כן, תרפו את זה. טוב, קיבלתם עכשיו פרסומת, זה יהיה עכשיו בכל העולם. טוב, כן, טוב, בקיצור, נחזור לעניין. אז על הלוח שם תלו, כתוב, מפתה כך וכך, חוט, זקן, זקן חייבים, וכובע שחור. וצריך לבקש רשות מהגבאי. בסדר. לא כתוב שם, מי שמדבר לשון הרע לא יכול להיות חזן. מי שגנב, כל היום גונב, מזייף, גונב מהממשלה, גונב מהגויים, לוקח ריביות מיהודים. זה לא כתוב. עומדים שם אנשים, יש להם זקן, יש להם חוט, יש להם סומבררו ככה של 100 דולר, אבל כל היום עומדים אחרי התפילה שם במכונות קפה, ומדברים לשון הרע ביידיש כל היום. כל היום עומדים ומרחלים ומדברים, שמעת על ההוא, שמעת על הזה, ככה, שידוך נשבר. כל היום לשון הרע, אין בעיה. שזה כל שנייה איסורים הכי חמורים בתורה. גנבות, רמאויות, זיופים, עונאות, אין שום בעיה. אין לך זקן ארוך, אתה לא יכול להיות חזן. הבנתם איך היהדות נהרסת? למה? כי ההשקפה האמיתית הלכה לאיבוד. פעם, החיים היה תורה, עירת שמיים, מוסר. עכשיו, אני התחלתי להגיד לכם בראשית דבריי, רוב האנשים הדתיים, החילונים, אמרתי, אני בכלל לא מצפה מהם, כי הם גדלו בצורה אחרת, הם לא יודעים. אבל מי שכבר מקורב לתורה, כמה חרדים יודעים שהתכלית של החיים זה מה? נו, מה התכלית של החיים? מה השם רוצה ממך בעולם הזה? הוא נותן לך 80 שנה לנשום, בשביל מה? להרוויח כסף? להיות בריא? להביא ילדים לעולם? מה? מצוות? מצוות זה כלי, זה כלי. זה לא התכלית, זה כלי. מה התכלית? או, הנה, אחת ידעה. כל כך הרבה אנשים, אחת רק ידעה. מה? תיקון המידות
זה כל האדם, שניים ידעו. שניים ידעו, כמה זה באחוזים? 2%. מה זה תיקון המידות? כל בן אדם נולד עם דברים טובים ודברים פחות טובים. יש אדם נולד נדיב, הוא לא צריך לתקן את זה, הוא טבעי נדיב, אוהב לתת. למה הוא נדיב? כי בגלגול הקודם שהוא מת, הוא כבר היה נדיב. עכשיו שהוא נולד מחדש, הנשמה, הקדוש ברוך הוא הכניס אותה בגוף חדש, משהו כבר היה טוב, לא צריך עוד פעם לתקן, כבר עברת. מה נותנים לך? מה שנכשלת נותנים לך מחדש. אז אם מתת קמצן, אם ייתנו לך להתגלגל מחדש לעולם, יש כאלה לא מתגלגלים, הולכים ישר לגיהנום, שם מנקים אותם. זה הרבה יותר כואב. יש כאלה נותנים להם להתגלגל שוב פעם בעולם. אז הוא נולד קמצן, לכן ילד בן שנתיים, שני תאומים, אחד נדיב, השני קמצן. איך? אותם פנים, אותם גנים, הכל אותו דבר, נולדו, הם לא מכירים כלום בעולם. אחד, תיקח ממנו במבה אחד, הוא בוכה 3 שעות, השני נותן לך את כל השקית. מי לימד אותם להיות קמצנים? אף אחד לא לימד אותם, הם ככה מתו. זה היה שני אנשים, שאחד מת קמצן, אחד מת נדיב. זה שמת נדיב, נולד נדיב, אין לו יצר הרע להיות קמצן. כך, שלי, שלך, של הכל שלי, אין בעיה, תשתמש. הוא שמח שמשתמשים. והשני, אפילו לעצמו הוא לא מרשה להשתמש. הוא פוחד ללכת לשירותים שלא יצטרך לאכול שוב. כן? אז מה אתה רואה? הוא סובל מסכן. אתם יודעים, כתוב בפרקי אבות, איזה הוא העשיר. אז מה צריכים להגיד? אחד שיש לו מיליונים. מה זה איזה הוא העשיר? אבל לא כתוב ככה. מה כתוב? לפי חז"ל, עשיר יכול להיות הומלס. אחד שיושן בפארק. בתורה לא כתוב אחד שיש לו הרבה. להפך, כתוב הרבה נכסים, הרבה דאגות. כתוב איזה הוא העשיר? השמח בחלקו. שמחה היא באה מהראש. כשאדם אומר, מה שיש לי, אך, השתבח, שמחה לעד, כמה אני מודה לך ואני שמח בחלקי. אז עכשיו יכול להיות אחד שיש לו, כל החסכונות שלו זה $1,000, ואחד שיושב לידו $100 מיליון, וזה עם $1,000 יותר מרושר ב-$1,000 שלו מההוא עם ה-$100 מיליון. במציאות של הראש. יכול להיות כזו מציאות, שיושב העשיר והעני יושבים, והעני מרגיש עושר אילאי שיש לו $1,000, וזה מרגיש אומלל שיש לו רק 100 מיליון. אז מה, אז מי יותר עשיר? זה ששמח, כי אם העושר הביא אומללות לעשיר, אז איזה מין עשיר? הוא מסכן, הוא לא, אין לו מנוחה. חוץ מכל שאר הצרות, כן. עכשיו, אנשים לא יודעים שאם נתנו להם הרבה כסף בעולם הזה, זה אחריות ענקית. זה הטעות של האנשים. מילא אדם, נגיד שהוא לא גנב, נגיד שמרוויח הכל ביושר, הכל, הרוויח, עבד קשה, הרוויח, השם ברך אותו. הוא אף פעם לא חושב, בשביל לחיות ברווח, לחיות, לחתן את הילדים, לעזור לנכדים, הכל, אני צריך $10 מיליון, ואני מסודר מכאן עד גיל 80. מסודר כבר מראש. הם, כולם, אני איך אומרים, יצטרף לסבותיי, בסביבה טובה, בהרגשה, כולם קיבלו כל מה שהם צריכים. אז למה יש לי עוד 90 מיליון? הרי השם לא נותן לך סתם דברים שילך לזבל. הוא נותן לך דברים להשתמש בהם. איך כתוב בתורה? אל תאספו מן למחר, התורה אומרת. תאכל הכל היום, תהנה, מחר יהיה מן חדש. אבל יש כאלה שמו מן בצנצנות, הכל נהיה תולעים. למה התורה הביאה את הסיפור הזה? כדי להראות לך, מי שיש לו מה לאכול היום ודואג מה יהיה מחר, אין לו אמונה. מה זה אין לו אמונה? תראה איזה זקן יש לו. תראה איך הוא קורא תהילים בדמעות. הוא לא פותח בהשם. הוא הולך לישון בדאגה. בדאגה הוא הולך לישון. יש אחד בירושלים, אני לא יודע אם הוא דוחי, כנראה שלא. זה הרב בניהו שמואלי, סיפר את הסיפור הזה לפני הרבה שנים. כשהוא היה בן 20, הוא היה בישיבה, נער, והיה שם איזה אחד, השם שלו היה תודרוס, רבי חיים תודרוס. והוא היה עני, אבל כל היום עסוק במצוות, ויש לו אמונה בקדוש ברוך הוא שעוד לא ראו כזה דבר, לא ראו כזו אמונה. הוא ממש... איך אומרים? כאילו שהקדוש ברוך הוא נתן לו עכשיו איזה ויזה, והוא אומר לו, כל העולם שלך, תשתמש, מה שאתה רוצה שלך, אל תדאג, אין לך בעיות של פרנס. ככה הוא חי.
אבל הוא, אין לו כלום, אין לו באמת שום נכסים, שום כלום, הוא הולך כל היום ממקום למקום, הוא עסוק במצוות. יום אחד הוא שמע שתפסו כמה חרדים שמפגינים נגד חילולי שבת בירושלים, הכניסו אותם יום שישי אחרי צהריים למעצר. הוא לא יודע מי הם. שמע שיש כמה יהודים שהלכו למחות על חילול שבת, שמו אותם בבית הסוהר, אומר, אני לא יכול להיכנס לשבת שאלה ישבו במעצר, חייב שחרר אותם. אז הוא בא לתחנת משטרה, כמה כסף צריך בערבות? אז זה היה $1,000. היו כמה יושבים במעצר, $1,000 היה צריך. אין לו כלום הוא, אז הוא בא לחבר שלו בניהו, אומר לו, תשמע, תארגן לי מהר מכל הישיבה, תרשום כל אחד כמה נתן, מהר $1,000, אני אשחרר את אלה, ואומר לו, אתה ערב על הכסף? אומר לו, כן. אז הוא אסף, נתן לו $1,000, הוא בא למעצר, שחרר אותם. יום ראשון הוא בא, אומר לו, אני רוצה לנסוע למירון, לעשות סעודת הודיה להשם. אז הוא אומר לו, סעודת הודיה על מה? עכשיו קרה לו איזה נס, כאילו, אישי. אומר לו, על זה שזכיתי ביום שישי, פעם ראשונה בחיי, לקיים מצוות פדיון שבועים, שכתוב בתורה, שאפילו מותר למכור ספר תורה יחיד בכל העיר, רק ספר תורה אחד יש, כדי להציל יהודים ממעצר, אם אפשר. אז אני קיימתי את המצווה הזאת, אני מאוד שמח, פעם ראשונה, אני הולך להודות להשם, מה, זה מובן מאליו, שיהיה לי כזו זכות? זיקו אותי משמיים, אני הולך לעשות סעודת הודיה. אומר לו, ומאיפה תביא כסף לאוכל, לעניים, ואיך נגיע למירון? אומר לו, בטקסי. אומר לו, מה, טקסי זה $100. מאיפה עכשיו $100 נביא? אומר לו, מה אתה תמיד דואג על כסף? אתה מנהל את העולם? לעולם יש בוס, צריכים לבקש ממנו ויהיה בסדר. אומר לו, טוב, אז אני אבוא. אז הם עולים למונית, עכשיו אני יודע, הסיפור הזה נשמע, איך אומרים, מדומיין מארץ הדמיונות. אבל זה מעשה, מכל המעשיות שמספרים, לא הכל אמת. אבל זה הסיפור הזה בדוק. סיפר את זה קבל עם ועדה עם שמות, הכל, וידעו מי זה הרבי חיים טודרוס, זה לא היה סוד פה, כולם שמכירים אותו יודעים שזה אמת. ככה הוא היה חי. הוא מזמין מונית, ואין לו כסף לשלם למונית למירון. הוא אומר לו, אני אין לי מספיק כסף לשלם למונית ספשייל. הוא אומר לו, אל תדאג, יש לעולם בוס. עולים למונית ונוסעים למירון. אומר, טוב, מאיפה נביא אוכל? אומר, בדרך יש מסעדה כשרה, ניכנס, נקח את כל האוכל. תראו מה זה. הוא מגיע לשם, הוא נכנס למקום, הוא רואה איזה דתי אחד, בא למסעדה, אומר לו, תביא אורז, עופות, זה. אומר לו, מה זה, נולד לך בן, משהו, ברית, משהו. אומר לו, לא, לא, הוא מספר לו את הסיפור, מה קרה עם האלה וזה, ואני באתי למירון להודות להשם. ההוא הבא למסעדה היה כל כך חמום, הוא רואה איך הוא לבוש, הוא הרגיש, מה, איך אני לא אקח ממנו כסף? אמר לו, אין לך מה לדאוג, אני, הכל על חשבוני, אני רוצה להשתתף במצווה. אומר לו, תבוא עליך ברכה. אומר, איפה האוטו שלך? אומר לו, בחוץ. מביאים את הדברים, הוא רואה, באו במונית. בניה יושב במונית. אומר לו, מה, באתם ירושלים במונית? אפילו העשיר לא היה בעז לקחת מונית ספשייל. אומר לו, איך נבוא? הוא שואל את הנהג, תגיד, כמה עולה להם המונית? לא יודע, אומר לו, $100. הוא מוציא את הארנק, שילם גם את המונית. עכשיו הם מגיעים למירון, הגיע המונית למירון, פותחים את הבגאז' הכל, מתחילים לו, יש שם איזה שולחן מעט, הוא מתחיל להוציא את האורז, את העופות, שמים על השולחן, פתאום רואים, 20-30 מטר משם, יושבים שם שולחן ארוך, הבבא סאלי יושב בראש השולחן, ו-30 מרוקאים צרפתים מצרפת עשירים, ככה כולם עם פפיונים, חליפות, יושבים בסעודה, שותים לחיים, אוכלים, היה שם איזה חתונה, לא יודע, היה איזה שמחה שם. פתאום הבבא סאלי רואה אותו, את הרב חיים טודרוס הזה, הוא עושה לו ככה עם היד, בוא, עושה לו ככה. תוך כדי שהוא הולך לכיוון הבבא סאלי, בא איזה אחד המרוקאים, מוציא מעטפה, נותן אותה לבבא סאלי, נשק לו את היד, נותן לו ברכה, נותן לו את המעטפה, הוא אפילו לא פותח את המעטפה בכלל, איך שהוא מגיע, אומר לו, זה בשבילך. נתן לו את המעטפה, הוא לוקח את המעטפה, בניה או שמואלי עומד לידו, אומר לו, זה בשבילך. הוא הלך בצד, הוא פתח 10 שטרות של $100. ככה המעשה היה, והוא סיפר את זה לעיני מצלמות, לעיני כולם, שככה היה. וככה הוא חי. פעם אחת, מישהו אמר לי, יש איזה אחד בירושלים, שהוא גם כן עולה על מונית,
אין לו מספיק כסף, והוא סומך שעד שהוא יגיע יהיה נס, וככה הוא חי כל יום. אז אני לא האמנתי לסיפור. אני מודה היום, אמרתי, כבר הגזימו עם הסיפורים, אתה מאמין לשטויות האלה. וככה עברה לה שנה, ויום אחד איזה אחד אומר לי, בוא אני צריך שתעזור לי באיזה איזה, איזה שאלון לבנק, אתה תגיד לי מה כתוב שם שאני לא אעשה טעויות. אמרתי לו, איפה? הוא אומר לי, הנה החבר שלי תכף מגיע עם האוטו, כנס איתי לאוטו 10 דקות, רק תגיד לי לפני שאני חותם שזה בסדר. אני נכנס לאוטו, אומר לי, אתה מכיר אותו? אני אומר לו, לא, אומר לו, זה הבן של הצדיק הזה מירושלים. אמרתי, וואי, השתבח שמו, אני מת לשאול אותך איזו שאלה על אבא שלך. סיפרו לי על אבא שלך, שהוא נכנס למונית בירושלים לנסוע לכותל, ואומרים 20 שקל נסיעה, ויש לו 10 שקלים, והוא עולה על המונית. ועד שהוא מגיע, קורא לו ניסים, זה נכון? הוא אומר לי, מה אתה? הוא התחיל לצחוק עליי. כאילו, מה גילית את אמריקה? 6-7 פעמים ביום הוא ככה חי. עכשיו, זה שסיפר לי את הסיפור, זה היה נער שלומד בישיבה בירושלים, הוא אמריקאי. הוא בא אליו לשאול אותו שאלה בגמרא, אומר לו, אין זמן עכשיו, אני הולך לכותל להתפלל מנחה, אתה בא איתי? אז הוא שואל את אשתו, איפה הכסף? היא אומרת, על המדף. אז היה שם 10 שקלים. אז הוא לוקח את זה ויורד למטה, ומונית, אז היה עולה 20 שקל מהבית שלו לכותל. אז הבחור הזה אומר לו, כבוד הרב, אני לא הבאתי איתי כסף. שאולי הוא סומך עליו. אומר לו, השם יעזור. עולים למונית, הוא שואל את הנהג כמה, הוא אומר לו, 20, ויש לו רק 15, חסר לו 5 שקלים. עולים למונית, נוסעים, עכשיו הבחור שמספר את זה אומר, כל הדרך הייתי רועד מפחד. מה יקרה כשנגיע לכותל וצריכים לשלם לו ואין לו מספיק כסף? אחרי איזה 5 דקות של נסיעה, פתאום עוד איזה דתי אחד עוצר, אומר, אז הנהג עוצר, אומר לו, לכותל. אז הוא אומר להם, הם יושבים אחורה, אכפת לכם שאני אקח גם אותו? קח אותו גם. הוא נכנס, אומר, אם ככה זה 15 שקל כל אחד. ככה הוא סיפר, אז אני לא האמנתי לסיפור. עד שבא הבן של אותו אחד, שאלתי אותו אם זה נכון המעשה הזה, אז הוא אמר שקורה לו כאלה דברים כל יום 6 פעמים ביום. למה? בתורה זה כתוב מפורש, רק אנחנו קטני אמונה, בגלל זה אנחנו משתגעים. לאנשים האלה זה בכלל לא נס. הוא לא מתרגל. אם לנו יקרה כזה נס, 10 שנים לא נגמור לספר עליו. אבל הוא חי במציאות ברורה. הקדוש ברוך הוא, תוכנית כבקשתך. אני בוטח בך. כתוב, אשלך יאהבך על השם, והוא יכלכלך. אז כתוב מפורש. אני אספר לכם מעשה איתי, עד היום אני מתלהב ממנו. עד היום. למה? כי זה העניין, שיש לך אמונה חזקה, אתה לא מתלהב כבר, אתה מתרגל. אבל מי שקורא לו נס פעם 10 שנים, הוא לא שוכח אותו. פעם אחת, פעם אחת, לפני 15 שנה בדיוק, הבן הבכור שלי היה בן 2, והשני היה תינוק, באנו לארץ. פעם היחידה שבאנו עם ילדים לארץ, אשתי, אני ושני תינוקות. עכשיו, איך עכשיו תשב בטיסה 12 שעות, התינוק עליך, אני חושב לעצמי, מה יהיה? פתאום, אני רואה חבר שלי מניו יורק, שאני ידעתי שהוא נוסע לארץ, הוא קנה כרטיס לחוד, אני קניתי כרטיס לחוד. הוא היה במקום אחר בארץ, אני מקום אחר. פתאום, בחזרה, נפגשים בשדה תעופה. אני אומר לו, עודד, יצא הכרטיס שלך אותו יום כמוני. אומר, כן. אני אומר לו, תאר לך שעכשיו הכרטיס שלך הוא לידי. 500 איש בטיסה. כל אחד קנה כרטיס לחוד. עכשיו עולים, אז היה אוטובוסים. נוסעים אותך אוטובוסים למטוסים, והיה מדרגות כאלה, היו במסעית, והיית עולה על המדרגות. תוך כדי שאנחנו באוטובוס, אני אומר לו, תבדוק את הכרטיס. מסתכל על הכרטיס, לידי. כל הטיסה הוא החזיק את אחד התינוקות. לידי הכרטיס שלו. פעם אחת אני נוסע, קליבלנד, בארצות הברית, נסעתי למילווקי, בדרך ממילווקי לניו יורק, המטוס נחת נחיתת חירום, היה סופת שלגים קטלנית, המטוס נחת באמצע, לא יכול לטוס. יושבים שם 7 שעות בשדה תעופה, אין אוכל כשר, כולם גויים, פתאום אני רואה מרחוק עומד איזה חסיד, קלטתי את הכובע השחור שלו, אמרתי, נו, נלך, נהיה בחברה, ואני רואה פתאום יש שם איזה זקן, משקפיים עגולות, ככה הוא מחזיק ספר בפנים וקורא. ועוד אישה רבנית ככה, ואיזה ילד ג'ינג'י גם כן דתי, 4 חרדים, באמצע ים של גויים, בשדה תעופה שם, בזה.
אני בא לשם, אני מתחיל לדבר עם החסיד הזה, אומר לו, אני גבעתי מרעב, אין פה מה לאכול. אומר לו, אל תדאג, מה, אתה לא לוקח איתך למקרה חירום, מוציא לי תמרים, קרקרים, יושבים. אני אומר לו, תראה, אנחנו כבר 7 שעות תקועים פה, והזקן הזה לא הוציא את הראש שלו מהספר. אומר לי, מה, אתה לא יודע מי זה? אתה חי באמריקה, ואני יודע, אני מארץ, ואתה לא יודע מי זה? אני אומר לו, מי זה? אומר לי, זה גדול הדור באמריקה. זה הרב פעם, אומר לי. אמרתי לו, הרב פעם? לא ידעתי אפילו מה, לא. אומר לי, כן, זה ראש ישיבה תורת ודת, זה אחד מגדולי הדור, זה צדיק יסוד עולם. אני רואה בן אדם בשנות ה-80 וזה. אמרתי, ריבונו של עולם, הוא היה לי מזל לשבת לידו בטיסה. גם טיסה של איזה 150 איש, כולם גויים, רק אנחנו. עכשיו הדתי הזה בכלל נסע לקנדה, הוא לא בא לניו יורק. הם באים לניו יורק, אני והם לניו יורק, הוא נוסע טיסה אחרת. עכשיו קוראים לעלות למטוס, פתאום אני רואה, הבאתי את הכרטיס. תסתכל, איפה הכרטיס? וכבר רשמו אותי. אז אני בא לפקידה, אני אומר לה, תראה, אני לא יודע מה קרה, אני כבר 7 שעות פה. הלך הכרטיס, אני לא יודע מה קרה. אומר לה, אני מצטערת, אני לא יכולה לעלות לך לטיסה בלי הכרטיס. אני אומר לה, מה, אני אראה לך את הפספורט, תראי, אז היה פחות משוכלל מהיום, היום הכל כבר מראש, היה מסובך, זה היה עם ניירות, רושמים. היא אומרת, אני מצטערת, עכשיו אני מתחיל להתווכח איתה. פתאום הוא אומר לי, הרב פעם, קראו לעלות למטוס, אז הוא קם, יש לו מזוודה קטנה. הוא אומר לי, בחור צעיר, בערך לפני 15 שנה, בחור צעיר, אל תדאג. אתה תגיע בזמן הביתה, אומר לי. לא עברה שנייה, איזה אחת אמריקאית צועקת, מישהו איבד פה כרטיס? 50 מטר בכלל, איך זה הגיע לשם, אני לא מבין. אני אומר לה, אני לקחתי את הכרטיס, עכשיו אנחנו עומדים בתור, אני אומר לו, כבוד הרב, אני אחזיק לך את המזוודה? או, לא, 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 ככה הוא לומד וזה. עולים למטוס, אני מתיישב, אני אומר של עולה, אולי לי מזל. פתאום אני רואה, הוא בא, מתיישב לידי. הוא, אשתו, והילד יושב במקום אחר בכלל. כל הטיסה אני יושב לידו, אבל אי אפשר להפריע לו ללמוד תורה. הוא לא מוציא את הראש מהספר, הם לא מבזבזים דקה, הצדיקים האלה. אמרתי, טוב, שנגיע, המזוודה למעלה, אני ישר אקפוץ, יוריד את המזוודה, בקש ממנו ברכה. איך שהגענו, הורדתי לו, עכשיו איזה טיסה, איזה רוחות, פיצוצים, קולות, אנשים צועקים, הדיילים זזים, נופלים, מה זה סופה? הוא לא זז, כולם רועדים, הדיילים רועדים, הוא ככה לא זז, הוא לא פה בכלל. הגענו לשם, קמנו, אמרתי לו, כבוד הרב, תן לי ברכה, אומר לי, מאיפה אתה? אני אומר לו, בדאונטאון מנהטן, לואר איסט סייד, שכונה של דתיים היה שם. אומר לי, בקרוב תביא בשורות טובות, הוא אומר לי, נתן לי עוד איזה כמה ברכה, וזה, טוב, הלכתי. הייתי מבסוט, ישבתי ליד גדול הדור. אחרי חודשיים היה פורים, אני מגיע הביתה, אני בא, אני רואה על הדלת תלוי סלסלה. סלסלה, אני פותח, אני רואה תפוז, גרגירי חומוס, כמה זה, שהוגיה שם איזה משהו, לא, לא, כמה דברים קטנים, וכרטיס ברכה, כרטיס ברכה בפנים. אני פותח, אני רואה, כתוב, רבי צן ורבי פעם. איך זה יכול להיות, מה? איך הוא זכר אותי בכלל, והוא גר בברוקלין, ואני במנהטן, זה כמו מפה לנתניה, איך הוא שלח לי את זה בכלל? מה מסתבר? אחד מהבניין אצלי לומד עם הנכד שלו, באו אליו לשאול אותו שאלה, אומר לו, אתה גר שם במנהטן, בלוריס, אתה מכיר אחד בשם מזרחי? אומר לו, כן. אומר, הנה יש לי משלוח מנות בשבילו. חודשיים עברו! 10,000 איש בחודש עומדים בתור. אחר כך טלפנתי אליו, אמרתי, אני רוצה, לאשתו אמרתי, אני רוצה שהוא יהיה סנדק בברית של הבן. היא אומרת, מה אתה מתלהב? כל יום 10 מבקשים ממנו להיות סנדק, הוא אין לו זמן לזה. הוא כל היום לומד. אנחנו, יש כאלה, אני פעם, קראו לי להיות סנדק, אני בא ככה, מצוחצח, מקווה, עם התפילין, הכל, מטלית, זה היה לפני הרבה שנים, זה היה באיזה מסעדה. אז אני יושב כבר מוכן להיות סנדק, פתאום נכנס איזה חילוני עם מרצדס אדומה, ככה גג פתוח, ככה שערות ושומן בשערות, נכנס, אומר מי אבא של התינוק? אחה נכנס כמו בשכונה, אומרים לו זה התימני הזה. הוא בא אליו, איך קוראים לך? אומר לו מנשה.
אומר לה, אני רוצה להיות סנדק של הילד שלך. אני שכבר זכיתי לסנדקות, זה הופיע פתאום. הוא מסתכל עליו, אומר לו, מה זאת אומרת, זה בדיחה? הוא אומר לו, לא, אני משלם לך 5,000 דולר, אתה נותן לי להיות סנדק? מהר הקים אותי מהר. אומר לי, אחי, 5,000 דולר, תבין. כמו שאמר פה, הילד עד היום יש לו ג'ל. אולי היה נותן דרשות. בגלל 5,000 דולר קיבל ילד עם ג'ל. טוב, בואו נסכם וניתן לכם קצת זמן לשאלות. אנחנו אומרים, נגיד עוד כמה דברים קצת יותר לקראת המעמד ונסיים. כתוב, אנחנו אומרים, כי אמך סליחה, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, כי אמך סליחה למען תיוורא. שמעתם פעם את המשפט הזה? כי אמך סליחה למען תיוורא. מי מבין את המשפט הזה? אדם אומר את המשפט הזה 10,000 פעמים בחייו, ולא מבין מה הוא אומר. מה פירוש הפסוק הזה? כי אמך סליחה. מתחננים לקדוש ברוך הוא בסליחות, כי אמך סליחה למען תיוורא. מה זה למען תיוורא? מה זה כי אמך סליחה למען תיוורא? הפירוש, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, כדאי לך לסלוח לנו, כדאי לך לסלוח לנו, כדי שנראה אותך, שאנחנו נתיירא ממך. מה זה תיוורא? לא מלשון בריאה, עם ב', עם ו', מלשון יראה. כדאי לך להשאיר אותנו בחיים, שיהיה מישהו שבעולם הזה מפחד ממך, עושה לך חשבון. אם אותנו תהרוג, מי? הליצנים? הליצנים עושים תיאטרון בובות עליך ועל התורה. אכפת להם ממך. גם אותנו תיקח. שווה לך להשאיר אותנו. מה עוד? שימו לב שהדגש הוא על יראה, לא על אהבה. למה לא אמרו, כי אמך הסליחה, למען אוהב אותך? למען נפחד ממך? זה מדרגה לפחד מהשם. מישהו הבדאי, גאפתן, אז הוא לא רגיל לפחד מאף אחד, הוא הגיבור, המאצ'ו. אז הוא כבר חושב שזה בושה לפחד מהשם. אז הוא שומע איזה דרשן שמדבר חזק, חורה לו. למה הפחדות? דבר אהבה, רגוע. אנשים לא אוהבים לחץ. מה אתה מבין מהחיים שלך? 3/4 תורה זה עירה. ישמר לך, ישמר לך, מה, עונשים, בעיות, צרות, נביאים באו. תראו איזה נבואות יש, איזה נבואות זעם. אם הנביאים של אז היו באים היום לדבר, היו יורים עליהם עם מכונות יריעה. מי? החרדים. החילונים בכלל לא היו שומעים שהיה כזה מאורע שהנביא דיבר. החרדים היו אומרים, זה מפחיד, קיצוני. זהרו שהוא לא יבוא פה לשכונה. הנביא ישעיה נתן מוסר לנכד שלו מנשה, שהיה עובד אלילים, הרג אותו, חתך אותו לחתיכות. מנשה. למה? מנשה חשב שהוא אומר דברי כפירה. מנשה שהיה עובד אלילים, היה במדרגה יותר טובה מאיתנו, שאנחנו כביכול דתיים. מה הראיה? אני אתן לכם ראיה. הגמרא אומרת, רב אשי היה מדבר על אלה שאין להם חלק לעולם הבא. ירובם בן נבט, דואג האדומי, אחיתופל, בלעם. פתאום הגיע, הוא אומר, מחר נדבר על חברנו מנשה. מי זה המנשה? זה בן של חזקיהו המלך. אבא שלו היה המלך הכי מפורסם בהיסטוריה, הכי צדיק. ויצא לו בן, איך אומרים? בן נאוות המרדות. רק חטאים ורק מחטיא את כל העם בעבודת אלילים. אז הוא אומר, מחר אנחנו נדבר על המנשה הזה. פתאום בחלום, באמצע הלילה, בא אלו מנשה בחלום, הוא אומר לו, אתה לא מתבייש לקרוא לי חבר שלך? אז הוא אומר לו, רבשי כתב את התלמוד, למי שלא ידע. הוא היה ענק, רבשי ורבינה. הוא אומר לו, למה אתה נעלב שאני קראתי לך חבר שלי? אני כאילו גדול הדור. אתה מחתי הרבים, מעמיד אלילים בכל הארץ, אני עושה לך טובה, קורא לך חברנו מנשה, אתה נפגע? מה הולך פה? אז הוא אמר לו, אם אתה מחזיק מעצמך כל כך רב חשוב, תגיד לי בבקשה, שעושים המוציא,
מאיפה בוצעים את הפת? איזה חתיכה מהלחם צריך לחתוך? אז הוא אמר לו, איפה שאתה רוצה, מה יש בזה? הוא אומר לו, לא נכון, מהמקום הכי אפוי, משם צריך לחתוך. הוא לא ידע את זה רבשי. אז הרשע הזה מנה שלימד אותו. אז הגמרא מביאה את המעשה הזה, אז הוא אומר לו רבשי, תשמעו טוב איזה מזעזע. אומר לו, אם אתה כזה תלמיד חכם, שאתה יודע הלכות עד הדברים הכי שוליים, שזה בקושי חשוב, איך היית כזה רשע ומחתי אלילים? מפסלים, איך יכול להיות? אז הוא אמר לו, אם היית חי אתה בדור שלי, שזה היה בערך לפני 800 שנה לפניו, אם היית חי בדור שלי, היית מרים את הגלימה שלך ככה בידיים ורץ בכל הכוח להשתחוות לאלילים האלה. אם היית רואה איזה קוסמויות האלילים האלה היו עושים, משגעים את האנשים, כמו הבאבות היום עושים כל מיני וידאו, מפבריקים, מעמידים נכה מכיסא גלגלים, נותנים לו כסף, אחיזת עיניים, כל מיני טריקים, תכתוב ככה, תשים מתחת לקרית, עובדים על כולם, מגלגלים מיליארדים, כל אחד יושב על 60, 70, 80 מיליון בחשבון, יש להם 1,000 מסכנים שבאים אליהם, הם אומרים ל-1,000 מה לעשות, 20 מתוך ה-1,000 עבד, ועל ה-20 האלה הם עושים קריירה, צלמים, שולחים, זה, כותבים מכתבים, שמות, וזה, ואז האנשים אומרים, הנה, זה היה חולה במחלה, הלך לבבא הזה, נתן לו 18,000 דולר, אחרי חודשיים עברי. אבל לא אומרים לך ש300 אחרים שבאו וגם נתנו, הם כבר מזמן בגן עדן, זה לא מספרים. וככה עובדים על הציבור, וכולם, איך אומרים, והלכו אחרי ההבל ויהבלו, זה מה שקורה היום. החליפו את הקדוש ברוך הוא באנשים כאלה שעובדים על כולם. אז ככה כתוב, תשמעו טוב. דוד המלך כותב, כי אנחנו אומרים, כי עמך סליחה למען תיברא, אבל תראו דבר מאוד מעניין. ראובן חייב לשימון כסף. ראובן חייב לשימון כסף. אז ראובן בא לשימון, אומר לו, תסדר לי עבודה. השימון אומר לו, אתה חייב לי כספים, אני עכשיו צריך לסדר לך עבודה? הוא אומר לו, כדאי לך לסדר לי עבודה, שאני אוכל לשלם לך. אם לא תסדר לי עבודה, אנחנו נמות עם החוב. אין לך ברירה, אתה חייב לסדר לי עבודה. אתה תקוע איתי, תסדר לי בעסקים שלך עבודה. אז הוא רואה באמת ככה, אומר לו, טוב, הנה, תעבוד אצלי בחברה, כך וכך נהג. הוא לא רצה אותו. למה הוא הכניס אותו? הוא רוצה את הכסף חזרה. ככה אנחנו באים לקדוש ברוך הוא, אומרים לו, שווה לך להשאיר אותנו בחיים. למה? כדי שאנחנו נראה ממך. מכבד אותך, יהיה לנו עירת שמיים. שווה לך, הרי זה התכלית. שאדם מתקן את המידות, יהיה לו עירת שמיים. דוד המלך כותב, דרכך השם עודיני, אורחותיך למדני. מה זאת אומרת דרכך עודיני? תראה לי את הדרך האמיתית ללכת בה. אורחותיך זה גם דרך. למדני, איך להתנהג, מה לעשות. אדריכני באמיתך. אמיתך זה האמת שלך. לא כל מה שנראה אמת אמת. לא כל מה שנראה שקר שקר. צריך לדעת בדיוק בדיוק מה האמת מה שקר, אז הוא מבקש לזה רחמים. ולמדני, כי אתה אלוהי אישי, כי בלעדיך אני כלום. לא כמו היום, כל אחד חושב שהוא גדול הדור. קרא 40-30 ספרים בחיים שלו, כבר חושב הוא הרב עובדיה. כן? יורך חטאים בדרך. השם מראה לחוטאים את הדרך, שיצאו מהחטאים שלהם. ידרך ענבים במשפט. מה זה ידרך ענבים במשפט? מי שענב, לא גאפתן, הקדוש ברוך הוא ידריך אותו איך לעבור את המשפט בשלום. מה לעשות, איך לעשות. וילמד ענבים דרכו. לא את הגאפתנים. את הגאפתנים אין להם סייעתא דשמיא. מי שענב, השם מראה לו. כל אורחות השם חסד ואמת. הדרכים של הקדוש ברוך הוא זה חסד ואמת. איך יכול להיות? זה דבר והיפוכו. או חסד או אמת. זה לא הולך ביחד. חסד זה מתנת חינם. אמת זה עד הפרוטה האחרונה, אין רחמים. אז מה זה חסד ואמת? זה בפסוק אחד. למי? לנוצרי בריתו. מי ששומר את הברית, ברית התורה. אז הקדוש ברוך הוא מנהיג איתם
בחסד ובאמת. איך? ככה. מי שמאמין שהכל מאת השם, אין מקרה, שמקבל דבר טוב, שהוא שמח בו, מה הוא אומר? אך, השם נתן לי חסד, מתנה שלא הגיעה לי. שהוא מקבל מכה, הוא אומר, השם נתן לי מה שמגיע לי על פי האמת. תמיד הוא לטובת השם. והרשעים הפוך, שמרוויחים זה בזכותי, תואר שני, 7 שנים באוניברסיטה, בטח שאני עושה מיליונים. ומי נתן לך שכל פלגמט שכמוך? 50 אוניברסיטאות, אם היית סתום, לא היה עוזר לך. כמה ניסו ונכשלו? ומי נתן לך חוכמה? ומי נתן לך הבנה? ומי נתן לך אוזניים? ומי נתן שהלב שלך יעבוד והמוח שלך יתפקד? זה הכל ככה, הוא לוקח כמובן מאליו. אז מה קרה? שהוא מרוויח, בזכותי, השקעתי נכון. פעם אמר לי איזה סוחר מניות, אולי בזה נסיים, אמר לי איזה סוחר מניות בשנת 87, לפני ההתרסקות של הבורסה בניו יורק, אמרתי לו, בטח חגגתם באותם שנים, כי כל מה שהיית קונה היה עולה. אנשים נהיו מיליארדרים. הוא אומר לי, תתפלא, 6 חודשים לפני המפולת, כל הסתומים הרוויחו מיליונים, ואני וכל המומחים לא הרווחנו כלום. אמרתי, לא יכול להיות כזה דבר. אם הסתום הרוויח, אז אתה גאון במניות, קל וחומר. אומר לי, לא, זה בדיוק. הגאוניות שלי במניות גרמה לי להיות זהיר. ידעתי שזה בלון. כל יום צריך להתרסק. אנשים יאבדו את כל מה שיש להם. כל יום הייתי מדליק את המחשב, הנה היום זה יקרה. לא קרה. ממשיך לעלות. הנה היום זה יקרה. הנה היום זה יקרה. אבל הטיפשים קונים, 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 ועולה, ועולה, 10-20% כל יום. אדם השקיע מיליון, נהיה 100 מיליון. הרוויחו. עכשיו חלק מהם היה להם שכל, הוציאו, קנו בניינים, קנו זה, עד היום עשירים. אלה שהיו רודפי ממון, לא רצו להוציא. אמרו, מה אני אשקיע בבניין? יביא לי 10% בשנה. פה אני מרוויח את זה ביום יומיים. אז השאירו הכל בפנים. יש כאן אחד באפולה, היום ראיתי אותו בתפילה בבוקר, הוא מברוקלין, שהוא היה גם אחד מאלה, שהיה משקיע גדול במניות. יום אחד הוא בא אליי לשבת, אומר לי, לא נשאר לי כמעט כלום, בית, קצת, רכוש, זהו. הכל נמחק. אתה יודע מתי נמחק? אומר, נסעתי לארץ, אז לא היה כמו היום פלאפונים, אימיילים, לא היה. היה מקסימום, אתה נותן איזה מספר אצל סבתא שלך, יש לה טלפון ככה, שנת 87, אולי היא בבית, אולי היא ישנה, אולי הוא לא נמצא, אולי עוד שבוע רק ימצאו איפה הוא. לא היה, איך היה להשיג בן אדם? ביפר לא היה. חיפשו אותו. הסוכנים של הבורסה, הברוקרים, חיפשו אותו, מטלפנים, לא מוצאים אותו. בשבועיים שלוש שהוא היה פה, כל הכסף שלו נמחק. הנסיעה הזאת לארץ עלתה לו $8 מיליון. היום היו מאתרים אותו, היו שולחים לו אימייל, תוך שעה, או היום מקבלים את זה לטלפון, תוך 3 דקות הוא היה אומר, מהר הבורסה מתמוטטת, היה מפסיד מיליון במקום 8. אז זה המציאות. ככה השם רצה, גלגל שבזמן המפולת הוא יהיה פה בארץ. אז היום הוא הולך עסוק פה בביצבות, מניח לאנשים תפילין, איך אומרים, מבין הכל אבל אבלים. עכשיו אחד כזה למשל, מי שהכיר אותו בימי העושר אומר איזה מסכן, היה לו כל כך הרבה כסף, תראה, עכשיו הוא הפסיד הכל. אבל מי שבאמת מבין, מקנה בו. אומר, תראה, השם ניקה אותו מכל האבונות שלו בעולם הזה. יש כאלה הולכים לעולם הבא עם קופה של שרצים, עכשיו צריכים להתנקות. זה הרבה יותר גרוע. זה מה שאומר דוד המלך. שבתך ומשענתך, המה ינחמוני. שבתך זה שמקים בשוט. שבתך ומשענתך, מה זה הולך ביחד? תחליט, אתה מרביץ לי ומפיל אותי, או שאתה משענת שלי? אומר דוד המלך, אם אין השגחה בעולם, ואדם חולה, ואדם מת, ואדם מפסיד, ואדם סובל, אז אין לך עוגמת נפש יותר גדולה מזה, כי זה כביכול רולטה רוסית. נפל עליי להפסיד, כואב הלב, למה לא עליו, למה עליי? חושבים ככה אנשים. הייתי נשאר עוד יום, לא היה קורה. הייתי בא 10 דקות אחר כך, לא הייתה תאונה. ככה אנשים עד היום חושבים. לא מבינים שזה שטויות.
אז מה אומר? אומר, עכשיו שאני יודע שזה הכל מדוד על חוט השערה, זה המשענת שלי בחיים. שאני יודע, אין כזה דבר סתם, הכל לטובתי. אבל אלה שלא מבינים, ומה כתוב? סוד השם ליראיו. מי שירא שמיים, השם מראה לו את הסודות של העולם. הוא מתחיל לראות איך הכל עובד, פתאום הכל מתברר לו. מי יודע מה ההבדל בין סליחה למחילה? מה אנחנו אומרים? סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחול לנו מלכנו כי פשענו. מה זה, ביאליק? מטאפורה? איך עכשיו תלך למורה החילונית בבית ספר א' ד' גורדון, תגיד לה, המורה רבקה, מה ההבדל בין סליחה למחילה? תגיד, מילה נרדפת, עברית, שפה עשירה. הרמב"ן לא מסכים. הרמב"ן אומר, אין כזה דבר בלשון הקודש מילה נרדפת. כל מילה יש לה ייחוד. אין סתם שני מילים, הם בדיוק אותו דבר. משהו מפריד ביניהם. לכן יש מילה חדשה. סליחה זה על עבירות שאדם חוטא. חוטא זה מלשון שוגג. חטאים זה שאדם לא ידע שאסור ועשה בטעות, לא ידע. זה הרבה יותר קל לתקן, כי זה היה בשוגג, לא בכוונה. אז על זה מבקשים סליחה. תסלח, נגמר. מה זה מחילה? יותר קשה. זה כבר העבירות במזיד. זה מחילה. ומה זה חפרה? חשבתם פעם? מצד אחד כתוב בתורה שאדם שחוזר בתשובה, הוא צריך שנים עד שהוא מתנקל לגמרי מכל העבירות. כל האיסורי קראת חייב לקבל איסורים. וידועים כל יום. יום כיפור כמה פעמים. ויש בזה תהליך, תפילות, ועד שמתנקל לגמרי, יום המוות. זה תהליך ארוך לחזור בתשובה. מצד שני כתוב בגמרא, אחד נדלק על איזה אחת, בא אלה אומר לה, הרי את מקודשת לי, על מנת שאני צדיק גמור, חייבת לקבל מנוגט. למה? עוד נשאר לו העגיל באוזן. יש לו עוד זנב סוס מאחורה, יש לו מגפיים של קובויים, קעקועים כל הגוף, בא לאיזה אחת מבית יעקב, רוחלה, הרי את מקודשת, נותן לה איזה דיסק, הרי את מקודשת לי, נותן לה איזה דיסק של, אני יודע מה, של איזה גוי שם מטקסס, הרי את מקודשת לי בדיסק זה, כן? על מנת, מה התנאי? שאני צדיק גמור. אז עכשיו אומרים, יחשב, עברה חצי שנה, היא רוצה להתחתן עם איזה יצחק אחד, היא באה לרבנות, אומרים לה, את לא יכולה. את חייבת גט מההוא. איזה ההוא? נמרוד. מה נמרוד? מי זה נמרוד? זוכרת שהוא בא, אמר לה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צגור, ולקח את הדיסק? את לא יכולה להתחתן עד שהוא לא ייתן לך גט מספק. אז זה נשמע כמו בדיחה, לא? זה הלכה. חייבת לקבל גט, אם לא, היא תישאר עגונה. עדים, היה עדים. היה עדים, היה שני שומרי שבת. עמדו שם, כן? אז עכשיו, למה היא צריכה גט? הרי רואים עליו שהוא נשאר חילוני, מה? תקוקו אפילו לא הוריד. הוא הולך בלי כיפה, בלי ציצית. מה, רואים עליו, זה לא חרדי. אז מה עכשיו היא צריכה גט? אלא, יכול להיות שבלב, באותם רגעים שהוא נתן לה את זה, הוא הצטער והתחרט והתבייש על כל העבירות שלו ועשה תשובה. נגיד שכן. את מי זה מעניין? עוד הוא לא שמר מצוות, לא עשה וידועים, לא החזיר את הכספים שהוא חייב. הוא לא עשה תשובה אמיתית. זו תשובה זמנית, ככה חלקית. הוא לא צדיק גמור. הוא השתפר. השתפר 20%. אבל הוא לא צדיק גמור, אז למה היא צריכה גט? הוא אמר על מנת שאני צדיק גמור. מה רואים מכאן? שלחזור בתשובה בלב זה מספיק כמה רגעים. אבל עדיין צריכים חפרה. החפרה לוקחת שנים. לא להתבלבל. אפשר שבן אדם יחזור בתשובה, יהיה לו רגע של אמת, שהוא יפקה, יזיל דמעות, ויגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איזה אפס אני, כמה אני רחוק ממך, כמה כל החיים שלי זה בלוף ושקר, כולי ככה, מאלף עטף, הכל הצגות, והוא מתחיל לפקות, והוא מתחרט ומתבייש, ואיך אומרים, שונא את עצמו, על איך שהוא חי. זה לא אומר שמחר הוא יהיה חרדי, חוזר מחר לחנות וממשיך בגנבות. אבל באותם רגעים, זו הייתה תשובה אמיתית, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה. הלב שבור, הקדוש ברוך הוא מקבל את המילים ישר.
שערי דמיה לא ננעלו. משה רבנו יוצא למלחמה נגד דתן ואבירם, קורח וכל ה-250 שעשו נגדו מלחמה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו תלך אתה. משה אמר לקדוש ברוך הוא, אנחנו נקריב קורבנות. הוא אמר לקורח, אנחנו נקריב קורבנות ותראה שכולם יראו שאתה מקבל את הקורבן שלי, שיראו שהם עושים נגדי ואני עושה את כל מה שאתה אמרת לי. אז כתוב שמשה התפלל כל הלילה שהשם יקבל את הקורבן שלו ולא את שלהם. אבל מה קרה למשה? מה, הוא שכח שהשם אמר לו אתמול שהוא הנביא וכל מה שיהיה זה לפי משה? משה עבדי, זכרו תורת משה עבדי, האיש משה ענב מכל אדם, משה זה אדון הנביאים. אז מה הוא פחד? אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה המלך. באו עכשיו 250 למרות בו. אדם היום, היה יושב ככה עם הגמרא, אומר להם, תנבחו עד מחר. מחר אני אעמיד קורבן, אתם תעמידו קורבן. נראה של מי השם יקבל. אם שלכם, אני פורש. אם שלי, כולכם תקברו חיים. וממשיך עם הסיגר שלו, ולומד גמרא, מה הוא בלחץ? הרי השם אמר לו, לא איזה בבא הבטיח לו. השם אמר לו, אתה המלך. אז למה משה רעד כל הלילה? שאולי השם יקבל את הקורבן של הרשעים. אומרים חז"ל, תראה מה כוח התפילה. רשע גמור, מורד בהשם ובנביאו. מורד בהשם ובנביאו. אותו קורח שמע שהשם המליך את משה. מורד בו, הם היו מתפללים כל הלילה שהשם יעזור להם, הרשעים. ומשה פחד שבזכות התפילה הם יהפכו את הגזרה. תראו מה זה כוח של תפילה. היום אנשים זלזלים בתפילות, חפיף. כי הם לא יודעים, הם לא מאמינים בכוח של זה. למה האדם רוצה מהר לגמור וללכת? כי הוא אומר, זה סתם עול מיותר. ככה הוא חושב. אבל לא לעשות, לא נעים. מה, יגידו שאני לא דתי? אז הוא בא, וכבר מהרגע שנכנס לבית הכנסת, אומר, מתי נצא? יש לי חבר אחד כזה, שבת, שבוחרים חזן, לפעמים יש לו פרצוף צוהל, לפעמים יש לו פרצוף תשעה באב. לפי מה זה נקבע? לפי מי החזן? אם זה אחד שאוהב לשיר ולפיית, נשאר בבית הכנסת עוד רבע שעה היום. איי, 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 הוא אלרגי, סובל. ואם זה אחד שצ'יק צ'ק, טה-טה-טה-טה, אז נצא יותר מוקדם. רק מה המצחיק פה? שנגמרת התפילה, הוא עומד שעה לדבר ולפטפט. אז אני אומר לו, תראה, אני לא מבין אותך. מילא היית ממהר לאיזה מצווה, ללימוד, לעזור לאשתך, לערוך את השולחן. אז אני מבין, תורך ציבור. אבל אתה סתם פה פטפט שעה, אבל כולם הלכו ואתה עוד פה. מה אתה רואה? תפילה קלה בעיניו. ואותו אחד סיפר לי סיפור, ונסיים בזה ממש חצי דקה. הוא הכיר את אשתו, היא הייתה אז מתמחה להיות דוקטורית, והוא היה בעל תשובה בישיבה, שהיה לומד בישיבה באמריקה, ואחרי שהם התחתנו, אשתו היה לה חילוני, קראו לו מיסטר שפירו, אשכנזי אמריקאי, מיסטר שפירו. מיסטר שפירו הזה נשוי עם ילדים, לא דתי. אז הוא אומר לי פעם, אתה רוצה לשמוע איך הוא הכיר את אשתו? אמרתי לו, כן. הוא אומר, הוא היה באיזה טיסה פה בארצות הברית. אז הוא בא, נתן את הכרטיס. אז הפקידה הגויה אומרת לו, או, מיסטר שפירו, אשתך כבר נרשמה לטיסה. אז הוא אומר, אשתי? אני לא נשוי. אומרת, לפני דקה הייתה פה אחת גם כן גברת שפירו. אז היא אומרת לו, אתה רוצה שאני אסדר לך כיסא לידה? הגויה אומרת, הוא מחפש אישה. שפירו ושפירו, אמר בסדר. אז עכשיו יושב רואה אחת יפה לידו, סידרו לו שידוך. אז הוא אומר לה, מיסס שפירו, את רוצה שאני אעזור לך לשים את המזוודה למעלה? אז היא אומרת לו, מאיפה אתה מכיר את השם שלי? אז הוא אמר לה, גם אני שפירו, והוא מספר לה מה היה. וככה הם דיברו בטיסה והתחתנו. ויש כאלה אומרים, השם לא מזווק זיווגים. תתאמץ. הכל מת השם. טוב, תודה רבה. לילה טוב, כל טוב. אמרתי, באמת.